בוקר טוב לכולם. לפני שאני אתחיל, דיברתי בסוף השבוע עם זה שאחראי על להעלות את השיעורים לאינטרנט, ומה שהוא אמר לי שזה עלה. אז שוב, אם יש בעיות, אני רוצה שתגידו לי. כנ"ל אם יש איזה בעיות טכניות עם גבי האיכות, ואז אני אוכל לראות מה אני יכול לעשות. שוב, אני לא מתחייב שהשיעורים יהיו מצולמים, אבל אני עושה מאמץ ואני מקווה שזה משהו שיוכל לעזור לכם. נושא השיעור שלנו היום הוא המשכה שמה שהתחלנו לדבר עליו בשבוע שעבר, שזה פרספטרון לינארי. פרספטרון לינארי כשמו כן הוא, זה מערכת שהאוטפוט שלה הוא צירוף לינארי של האינפוטים, ומה שמעניין אותנו זה למצוא את הסט, המשקולות שעושה מינימיזציה של שגיאת האימון. כמובן מה שהיינו רוצים זה מינימיזציה של שגיאת ההכללה, אבל באופן, במקרה הכללי, למערכת הלומדת אין גישה לשגיאת ההכללה, וכל מה שיכולה לעשות, הטוב ביותר שיכולה לעשות, ולעשות מינימיזציה על הדוגמאות שכבר ראתה. אז באופן פורמלי, אנחנו הגדרנו את שגיאת האימון כ-1/2 ממוצע על כל הדוגמאות שהוצגו למערכת של ה-dot product של W עם X, כש-X מיו, הדוגמה המיועית, פחות ה-output של ה-output הרצוי בריבוע. את הגודל הזה מקבל 0 כשהפרספטרון שלנו עונה נכון, כשהתוצר של הפרספטרון זה בדיוק מה שהמורה אמר, אז הגודל הזה שווה ל-0, ואחרת הגודל הזה הוא חיובי, ואנחנו נחפש סט קשרים שעושה מינימיזציה של הגודל הזה של שגיאת האימון. ומבחינה גיאומטרית יש לנו משוואה שהיא ריבועית ב-W, ריבועית בוקטור הקשרים W, אז במקרה הכללי זה יראה משהו כמו פרבולואיד, ואנחנו תכף נחזור ונדבר על זה. אוקיי, אז עכשיו השאלה היא איך אנחנו מוצאים מינימום, איך אנחנו מוצאים מינימום של הפונקציה הזאת? גוזרים, אז גוזרים ומשווים ל-0, אז איך אנחנו עושים את זה? זאת היא המשוואה שלנו, וכדי למצוא מינימום אנחנו צריכים לגזור אותה לפי כל אחד מהפרמטרים ולהשוות ל-0. אז איך אנחנו עושים את זה? אז בואו נגזור את, אז נסתכל על נגזרת לפי W1, אז מה אנחנו מקבלים? החצי הזה, מי ששאל שבוע שעבר, זה היה אתה. למה יש לנו חצי? אז כשאנחנו גוזרים, החצי הזה הולך עם ה-2. זאת הסיבה שיש לנו את החצי הזה. כשאנחנו גוזרים, ה-2 הולך עם החצי. אנחנו נשארים עם 1/P, סכום על כל הדוגמאות של הביטוי שיש לנו כאן. W.X פחות Y0 מיו. כפול הנגזרת הפנימית, הנגזרת של הביטוי הזה לפי W1, שזה ייתן לנו X1 מיו. זה כשאנחנו גוזרים את השגיאת האימון לפי W1, כשאנחנו נגזור את שגיאת האימון לפי W2, נקבל ביטוי שנראה אותו דבר, רק הפעם כשגוזרים את זה לפי W2, יוצא החוצה X2. אז אני מציג את זה במקרה הדו-מימדי, אבל אתם יכולים מיד לראות איך זה ייראה במקרה הרב-מימדי. אז יש לנו, בעצם קיבלנו, אנחנו משווים את זה ל-0, אז קיבלנו שתי משוואות בשני נעלמים, שתי משוואות, שימו לב, שתי משוואות לינאריות בשני נעלמים, הנעלמים שלנו זה W1 ו-W2, והמשוואות משוואות לינאריות, אז באופן כללי זה משהו שמאוד קל, מאוד קל לפתור משוואות לינאריות. בואו נכתוב את זה בצורה, אפשר לכתוב את זה בצורה יותר קומפקטית, בצורה הבאה. נסתכל על המשוואה הראשונה, אנחנו ניקח את כל המקדמים של W1, אנחנו נקרא להם C1-1, יש לנו W1 כפול C1-1 ועוד W2 כפול C1-2 שווה ל-U1, ויש לנו משוואה זהה עבור המשוואה השנייה, גם כן הופכת להיות משוואה לינארית פשוטה, כאשר המקדמים האלה ניתנים בצורה הבאה.
אז בוא נסתכל נניח על במקרה הכללי CIJ שווה ל-1/KP סכום על מיו של XI מיו XJ מיו, צורה להסתכל על זה, בוא נסתכל נניח על המקדמים של W1, אז המקדמים של W1 זה 1/KP סכום על מיו של X1 מיו X1 מיו, ושל C1/2 זה 1/KP סכום על מיו של X1 סליחה 1/KP סכום על מיו של X2 מיו כפול X1 מיו. אז ככה אנחנו יכולים לכתוב את ה, בצורה קומפקטית את המקדמים C1-1, C1-2, C2-1 ו-C2-2. אנחנו מסתכלים על ה-U'ים האלה, אז ה-U'ים האלה מאיפה הם מגיעים? אז U זה 1/KP סכום על מיו של Y0 מיו XI מיו, וזה מגיע פשוט מהביטוי הזה, מהביטוי שאין לו מקדמים של W. 1/KP סכום על מיו של y0 מיו, במקרה עבור המשוואה הראשונה x1 מיו ועבור המשוואה השנייה x2 מיו. אז אפשר לחשוב על האיבר הראשון כזה איבר שמבטא את הקורלציה שיש בין הקלטים, בין ה-x'ים, ממוצע על המכפלה שלהם, ועל האיבר השני כאיבר שמבטא את הקורלציה בין הקלט לפלט, בין הקלט לפלט הרצוי. המכפלה של הקלט בפלט ממוצע על כל הדוגמאות. שאלות? אוקיי, אז יש לנו שתי משוואות בשני נעלמים. אנחנו כותבים את זה ככה. אפשר לכתוב את זה בצורה מטריציונית. מטריצה C כפול הוקטור W שווה ל-U, כאשר זאת היא המטריצה C, וזה הוקטור W. וזה הוקטור U, ואז השאלה אז איך פותרים דבר כזה? מחשבים את ההופכי של המטריצה, ומחשבים את C במינוס 1, ואז W יהיה שווה ל-C במינוס 1 של U, נכון? יש לנו משוואה CW שווה ל-U, מכפילים בשני הצדדים ב-C מינוס 1, מקבלים W שווה ל-C מינוס 1 U. אוקיי? כל מה שצריך לעשות כדי לפתור את זה, צריך לחשב את C במינוס 1. אוקיי, אז בואו נעשה דוגמה. בואו נעשה דוגמה. אז כרגיל הדוגמאות שלנו הם דו-מימדיות, כי דו-מימדי זה קל. אז הדוגמה שלנו היא הדוגמה הבאה. האינפוט הראשון שהפרספטרון צריך לממש הוא הוקטור 1, 0, והאוטפוט שהוא אמור לממש הוא יהיה 1, והוקטור השני יש לו את הצורה 0, 2, עם אוטפוט רצוי 2. ואנחנו זוכרים שהמשוואה שאנחנו צריכים לפתור TCW שווה ל-U, נכון? כש-CIJ שווה ל-1/P סכום על מיו XI מיו XJ מיו, ו-UI שווה ל-1/P סכום על מיו XI מיו Y0. כולם איתי? אז מה השלב הבא? לחשב מה? לחשב את המטריצה C, נכון? אז בואו נתחיל לחשב את המטריצה C. אז מה זה C1-1? אני אעשה את זה לאט, פעם ראשונה, שכולכם תבינו ותעקבו. אז אם יש שאלות, תעצרו אותי. איך אנחנו חושבים את C1-1? 1/KP, מה זה P? נכון, 1/K2.
כפול מה? מה זה x? x, x i mu, מה זה יהיה? x 1 1, שזה מה? 1 כפול מה? כפול 1, ועוד מה זה x? x1 כפול x1 x1 זה 1 x1 זה 1 1 כפול 1 אנחנו מכירים, אנחנו פותרים את המקרה של j שווה ל-i ומה העבר, ומה הדבר השני שאנחנו צריכים לעשות העבר השני זה יהיה x1 2 העבר הראשון של, של התבנית השנייה שהיא 0 כפול מה? גם כן כפול 0 וזה שווה לחצי אז פתרנו את C1-2, C1-1. למה יהיה שווה C1-2? בואו נעשה את זה בראש. C1-2 יהיה שווה לחצי גם כן. כפול מה? כפול X1-1 כפול X2-1. X1-1 כפול X2-1 זה 1 כפול 0 זה 0. בואו נראה מה העבר השני יתרום לנו. מי הוא שווה ל-2? 0 כפול 2. סליחה? אוקיי, okay. X1-2 שווה ל-0, C2-1 מה הוא שווה? ל-0, אותו דבר, במטריצה C, מטריצה סימטרית, אפילו לא צריך לחשוב על זה, ו-C2-2 למה הוא יהיה שווה? יהיה לנו חצי, 0 כפול 0 ועוד 2 כפול 2, אז סך הכל זה יהיה שווה ל-2. אז אני יכול לכתוב את המטריצה C להיות שווה לחצי 0, 0, 2. אוקיי, מה אני עוד צריך לחשב? את U. יאללה, בואו נחשב את U. נכתוב את זה פה. U1 שווה לחצי כפול סכום על מיו, נתחיל במיו שווה לאחת. X1 מיו זה אחת כפול אחת. ועוד, נתחיל למיו שווה 2. X1 2 זה 0 כפול 2. שזה שווה לחצי. כולכם איתי? ובאותה צורה, U2 שווה לחצי כפול... נעשה את זה בראש. U2 שווה ל-0 חצי כפול 0 כפול 1 שזה 0, 2 כפול 2 זה 4, סך הכל שווה 2, נכון? אז הוקטור U שווה ל-חצי 2. בסדר? מה הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות? מה הדבר הבא שצריך לעשות? לחשב את C במינוס 1. למה C במינוס 1 יהיה שווה? מה הדטרמיננטה? גם אפשר, יותר פשוט. אפשר לעשות את זה בברוט פורס ולחשב דטרמיננטה וכל הדברים האלה ולהתאמץ. ואפשר להסתכל על זה שזה מטריצה אלכסונית ואפשר לנחש את התוצאה ולא חשוב מה עושים. מגיעים למסקנה שזה C במינוס 1. C במינוס 1 כפול U, למה זה יהיה שווה? C במינוס 1 כפול U שווה ל-1-1, ואז אנחנו מסתכלים על התוצאה ואומרים, יכולנו כבר לראות את זה כאן, לא היינו צריכים לעבור את כל הדרך הארוכה הזאת,
כאילו, אם אנחנו שמים פה אחד, זה נותן לנו את התוצאה, זה שווה לזה, ואם אנחנו שמים פה אחד, זה שווה לזה, אז יכולנו כבר לנחש את התוצאה מראש, סתם מתוך הסתכלות על ה... על הבעיה, אבל לא עשינו את זה, לא נורא, כי אנחנו מתאמנים. עוד דוגמה. כולם בסדר עם הדוגמה הזאת? כולם הבינו? כולכם איתי? מישהו רוצה קפה? אתם נראים קצת עייפים. אוקיי, עוד דוגמה. עוד יותר קלה. הדוגמה הבאה היא הדוגמה, יש לנו וקטור x, 1, שהוא כמו קודם, 1 ו-0, עם אוטפוט רצוי, שהוא 1, ואני הולך לחזור על כל החישובים שהיו לנו קודם, אז מטריצת הקורלציה היא תהיה מטריצה 1, 0, 0, 0, והוקטור u יהיה שווה ל-1, 0. ועכשיו למה שווה c במינוס 1? מה זאת אומרת, אין לו? c לא הפיכה. אוקיי, אז דיברנו על זה שהדרך, לפתור את הבעיה הזאת זה להפוך את C, לכתוב את W שווה ל-C במינוס 1 של U, אבל מטריצה C היא לא מטריצה הפיכה. ומאיפה זה מגיע? מי אמר אין מספיק נקודות? מה זאת אומרת אין מספיק נקודות? אז בעצם מה אנחנו רוצים? מה המשוואות שאנחנו רוצים לקיים? בעצם מקבל משוואה אחת עם שני נעלמים. אז מה המשוואות שלנו בעצם? אז אנחנו רוצים ש... W1 כפול X1-1 ועוד W2 כפול X1-2 יהיה שווה ל... סליחה, X1-1 יהיה שווה ל-Y0-1. זאת היא המשוואה היחידה שיש לנו, זו משוואה אחת עם שני נעלמים. יש להם סוף פתרונות. נכון, אז בעצם אז מה זה אומר על הפתרון? אז הפתרון שלנו, מה אנחנו צריכים? הפתרון שלנו הוא W1 צריך להיות שווה ל-1. ומה W2? W2 יכול להיות כל דבר. אז במקרה שמספר הדוגמאות יותר קטן ממימד הפרספטרון, בעצם מה שאנחנו מקבלים, אנחנו מקבלים סט של משוואות שיש לו יותר נעלמים ממשוואות. אז יש, במקרה הכללי יהיו אינסוף פתרונות. אני רוצה לחזור רגע. לא מבין מה זה. זה אומר שאת יכולה, יש לך חופש, או יש מספר גדול של, יש מספר גדול של פתרונות, או מנסה למצוא פתרונות, שכולם נותנים לך אפס שגיאת אימון. זה המילה, זה בעצם אומר שאין משמעות לזה
לא, הוא דו-ממדי, כי הוא מקבל אינפוט שהוא דו-ממדי. במקרה הזה, ה-X2 חסר משמעות, אבל הוא אינפוט עדיין למערכת. יכול לחשוב על בעיה שבה, בעצם הצורה לחשוב על זה, זה שמבחינה גיאומטרית, הצורה לחשוב על זה שאת עושה, את יכולה לעשות דקומפוזיציה של הוקטור W לפי ה... וקטורים העצמיים, אנחנו נדבר על דברים האלה טיפה יותר מאוחר, לפי הוקטורים העצמיים של מטריצה C, ויהיו כיוונים שבהם התרומה של הוקטור שהוא, יהיו כיוונים שבהם התרומה לא תהיה חשובה. כמו שכאן, W2, התרומה שלו היא לא משנה את שגיאת האימון. ואני רוצה לחזור רגע מבחינה גיאומטרית מה זה אומר, צורה אחרת להסתכל על דברים. אז דיברנו על הצורה של הפונקציית של פונקציית השפיעה ועל הפרבולואיד הזה, וזה נכון במקרה שיש יותר מדוגמה אחת. שוב, אנחנו רואים תמיד על דוגמאות שם בג'נרל פוזישן, במקרה כללי, יש לנו את הפרבולואיד הזה, אבל ברשת שיש בה, ברשת דו-ממדית שיש בה רק דוגמה אחת, אז בעצם השגיאה, צורה של פונקציית שגיאת האימון כפונקציה של W, היא נראית בצורה הזאת. אפשר לחשוב על זה, ככה נראית. כמו, בכיוון אחד זה פרבולה, ובכיוון שני זה שטוח. ויש לנו סט של פתרונות, יש לנו סט של פתרונות במרחב ה-W1 ו-W2, שהערך שלהם, שכולם הם בעצם שווי ערך מבחינת שגיאת האימון. כולם פותרים את זה. יש לנו אינסוף פתרונות בכיוון הזה. בכיוון הזה יש לנו רק פתרון אחד. אז יהיו כיוונים שיהיו כיוונים חשובים, וכיוונים שיהיו כיוונים לא חשובים. אפשר לחשוב על זה כעל גבול של פרבולואיד שהוא שטוח לגמרי, שהקמומיות שלו הולכת לאפס. זה הפרבולואיד. במקרה של פרספטרון, שיש לו מספר דוגמאות שהוא גדול שווה למימד הפרספטרון, באמת נקבל פונקציה שגיאת האימון שנקבל באמת יהיה לה את הצורה של הפרבולואיד. במקרה שמספר דוגמאות הוא קטן, ממימד הפרספטרון, אז יהיו כיוונים שבהם הפרבולואיד הזה יהפוך להיות שטוח לגמרי. מה שאני מציג פה זה את שגיאת האימון כפונקציה של W1 ו-W2. אוקיי? ראיתי את זה שבוע שעבר, ודיברתי על הצורה של הפרבולואיד, כי זה פונקציה, כי שגיאת האימון היא פונקציה ריבועית של W1 ו-W2, אבל במקרה שמימד הדוגמאות הוא קטן ממימד הפרספטרון, אז יהיו כיוונים שיהיו כיוונים לא חשובים, כמו בדוגמה שראיתי קודם, ש-W2 אין לו השפעה על השגיאת האימון. אוקיי, עכשיו, אנחנו עוברים על פרספטרון לינארי, וראינו איך אנחנו יכולים למצוא את הסט המשקלות האופטימליות מבחינת הדוגמאות שראינו, סט המשקלות שעושה מינימיזציה של שגיאת האימון. אבל השאלה המעניינת יותר, אני חושב, זה איך הפרספטרון התמודד עם דוגמאות חדשות, דוגמאות שהמערכת לא ראתה. אז השאלה שתעניין אותה, שבאמת מעניינת, או יותר חשובה, זה איך, מה יכולת ההכללה, או מה שגיאת ההכללה של הפרספטרון. עכשיו אנחנו מצפים שככל שיהיו לנו יותר דוגמאות, אז באיזשהו מובן, היכולת שלנו להכליל היא תהיה יותר טובה, כי ספציפית אנחנו יודעים שכשיש מעט מדי דוגמאות, יותר פחות ממימד הפרספטרון, אז בכלל יש לנו איזה חופש בחירה של משקולות, יש לנו אינסוף פתרונות
אפשריים, וכמובן שבמחינת שגיעת ההכללה, אחד מהם, או אחד מהם הוא יותר טוב מאחרים, אבל אין לנו דרך למצוא אותו. אין לנו דרך לגשת אפילו לחפש אותו. אז אנחנו נחפש שהשגיאה תהיה, שתהיה גדולה במיוחד. עכשיו, אם אנחנו חושבים על הדברים בצורה אינטואיטיבית, אז הציפייה שלנו לגבי שגיאת האימון ושגיאת ההכללה היא הציפייה הבאה. בואו נדבר על, נתחיל בלדבר על שגיאת האימון. מה שאני מציג פה זה איזשהם גרפים, איזושהי קריקטורה של, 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 או, או תיאור איכותי של מה אנחנו מצפים שתראה השגיאה, גם שגיאת האימון וגם שגיאת ההכללה, כפונקציה של מספר הדוגמאות ביחס למימד הפרספטרון. אז נדבר קודם על התחום, נדבר קודם על שגיאת האימון. אז אם מספר הדוגמאות הוא קטן שווה למימד הפרספטרון, P חלקי N קטן מ-1, אנחנו מצפים שהשגיאה תהיה 0. אם P גדול מ-N, אנחנו מצפים שהשגיאה תלך ותגדל, כי הפרספטרון באופן כללי לא יהיה מסוגל לממש את כל הדוגמאות האלה. אז השגיאה תלך ותגדל עם מספר הדוגמאות. לגבי שגיאת ההכללה, בעצם אין לנו דרך להגיד שום דבר אינטליגנטי על שגיאת ההכללה באזור שפי קטן מ-N, כי שגיאת ההכללה תיקבע במידה, בצורה שרירותית, לפי איזה פתרון מאמצות הפתרונות האפשריים אנחנו נבחר לפרספטרון שלנו. אז פה שגיאת ההכללה צפויה להיות מאוד גדולה, ואין לנו דרך להגיד משהו אינטליגנטי עליה. אבל אנחנו מצפים שככל שיהיה לנו יותר דוגמאות, אז שגיאת ההכללה אנחנו מצפים ממנה שתלך ותקטן, כי בעצם ככל שיש לנו יותר דוגמאות, אז אנחנו דוגמים את, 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 את מרחב הדוגמאות בצורה יותר טובה, ואנחנו מוצאים פתרון שהוא יותר ויותר טוב ביחס ל... שמתאים הכי טוב למרחב הדוגמאות האפשריות. עוד דבר שאנחנו מצפים זה שככל שיש לנו יותר דוגמאות, אז שגיאת האימון ושגיאת ההכללה יהיו יותר דומות אחת לשנייה. בגבול שיש לנו אינסוף דוגמאות, אז שגיאת האימון צפויה להיות שווה לשגיאת ההכללה. שאלות על זה? כן. אין כאן הפרדה, יש כאן מימוש. ככל שיש לך יותר דוגמאות, היכולת שלך לממש היא יותר נמוכה. את כולן. עדיין יש פתרונות יותר טובים מפתרונות אחרים. תוכלי למצוא את הפתרון הטוב ביותר האפשרי מבין הפתרונות. תוכל ששגיאת ההכללה לא, היא לא מגיעה, היא לא באפס. מצפה שתתכנסי לאיזושהי שגיאה שהיא הטוב ביותר האפשרי מבחינת המערכת הזאת. אנחנו נעשה עכשיו דוגמה ואנחנו נראה את זה. כן. על אותה מערכת צירים. כן, כן. והסיבה היא שבעצם כשאתה עושה מינימיזציה של שגיאת האימון, אתה עושה איזשהו overfitting. אתה מתאים את הפרמטרים שלך לדוגמאות הספציפיות שראית, ולא למקרה הכללי. עוד שאלות? כן. הם? כאילו, הם תלויים. אני לא יודעת אם אני אני יכול להיות שאני כאילו מתאמנת יותר, אז מי מסתם כאילו שהגם השגיעת הכללה שלי תתקדם, נכון? זה מה שאת רואה כאן. אז זהו, אני שואלת את זה שאני רואה, שפשוט ככל שיש... את רואה ששגיעת ההכללה יורדת ושגיעת האימון עולה. לתת תשובה מוחלטת זה קצת קשה, כי לא אמרתי שום דבר על המרחב שמנו הדוגמאות האלה מגיעות. אז לתת אמירות כמותיות יותר מדי זה משהו שקשה לעשות, כי אנחנו לא יודעים. אבל אנחנו נדבר, אנחנו נפתור עכשיו דוגמה ספציפית, ואז באמצעות הדוגמה אנחנו נבין יותר טוב את המשמעות של, של, של הגרפים האלה. בואו נעשה דוגמה. אוקיי, אז אנחנו, מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נחקור דוגמה פשוטה
דוגמה כמעט הכי פשוטה שאפשר לחקור אותה, וזו דוגמה שתלווה אותנו גם בעתיד. זאת אומרת, אנחנו נחזור אליה, כל פעם שנלמד משהו חדש בקשר ללמידה, אנחנו נחזור לדוגמה הזאת. אז כדאי, כדאי להתרכז בדוגמה הזאת. המטרה של הדוגמה הזאת כרגע, מה שאנחנו מנסים לעשות, זה אנחנו מנסים לקבל הבנה יותר טובה של הקשר, בעצם תשובה לשאלה שלך, של הקשר בין שגיאת האימון לשגיאת ההכללה, ואיך זה תלוי במספר הדוגמאות. זה מה שאנחנו מנסים לעשות, באמצעות דוגמה שהיא מאוד מאוד פשוטה, והדוגמה הזאת היא פרספטרון חד-מימדי. אז יש לו, אם אנחנו נצייר את זה, אז יש נוירון אחד שהוא input, ונוירון אחד שהוא output, ואנחנו מנסים ללמוד את הקשר בין נוירון ה-input לנוירון ה-output. נקרא לזה W. אז הבעיה שהיא במקרה הכללי בעיה וקטורית, W וקטור, כאן זה יותר קל כי W היא סקלר. עכשיו, עוד פישוט של הבעיה, הבעיה היא עוד יותר קלה, שהערך של נוירון האינפוט הוא תמיד שווה לאחת. האינפוט הוא תמיד אחת. נכתוב, x מיו תמיד שווה לאחת. יש לנו מורה. המורה הזה הוא קצת משוגע, במובן הזה שהוא כל פעם נותן output רצוי קצת שונה. אז יש לנו סט של דוגמאות, וכל הדוגמאות האלה נראות ככה. אחת, y 0 1 1 y 0 2 1 y 0 3 וכן הלאה. זאת אומרת, האינפוט הוא תמיד אותו דבר בדוגמאות האלה, אבל האוטפוט הוא שונה. אז החוק שמממש את האוטפוט הוא כזה, y 0 מיו שווה לזה קבוע שאני קורא לו w star, ועוד z מיו, שz מיו זה משתנה אקראי, משתנה סטוכסטי, שמקיים את התכונות הבאות. z מיו בממוצע שווה ל-0, וz מיו, z מיו טאג שווה לסיגמה בריבוע, דלתא מיו מיו טאג, שדלתא זה דלתא של קרוניקר. שהמשמעות של זה בעצם זה שהאוטפוט הוא איזשהו מספר עם רעש, שהרעש אין בו קורלציה מדוגמה לדוגמה. שאלות על הבעיה? כן. זה אינדקס. מיו ומיו טאג ושני אינדקסים. אז הווריאנס של הרעש הוא סיגמה בריבוע, אבל אין קורלציה בין טריילים שונים. הייתה פה מישהו התחיל לשאול? כן. רק להגיד פשוט מה אתה מציג כאן בשורה השנייה? מה זה? הממוצע הוא אפס של הרעש, השונות היא סיגמה בריבוע, כפול דלתא מיו מיו טאג. זאת אומרת, כאשר עבור רעש באותה דוגמה שונות לסיגמה בריבוע, עבור רעש בשתי דוגמאות שונות, אז שונות היא 0. זאת אומרת, אין קורלציה. אין קורלציה ברעש בין consecutive trials. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נפתור שנייה אחת, אנחנו נפתור את הפרספטרון הזה, נחשב את שגיאת, הוא כל כך פשוט, אפשר לחשב אנליטית, את שגיאת האימון, שגיאת ההכללה, כפונקציה של מספר הדוגמאות. כן. לא. זה זוג אינדקסים. זה...
בממוצע, ומיו ומיו טאג זה משתנים אקראי, Z מיו זה משתנה אקראי, שמקיים ממוצע 0, שונות סיגמה בריבוע, והקורלציה בין מה שקורה בצד מיו למה שקורה בצד אחר, בין אם הוא קונסקיוטיב ובין אם הוא לא קונסקיוטיב, היא 0, הקורלציה היא 0. זאת אומרת, בממוצע לא יהיה, המכפלה שלהם תהיה 0. אני לא יכול להגיד לך שום דבר, מה יקרה בשניים עוקבים. עוד שאלות? אוקיי, אז עכשיו המטרה היא למצוא את ה-W שעושה מינימיזציה של שגיאת האימון. איך מוצאים W שעושה מינימיזציה של שגיאת האימון? מה צריכים לחשב? סליחה? אוקיי, וכבר מצאנו פתרון, מצאנו ביטוי יותר קומפקטי לפתרון. זאת אומרת, את צודקת, אבל אפשר ישר כבר להעתיק את הפתרון שהיה לנו מלפני רבע שעה. מה אנחנו צריכים לחשב? צריכים לחשב מטריצה וצריכים לחשב וקטור, נכון? בואו נחשב את C. ומה C שווה? המטריצה C, 1 חלקי P, סכום על מיו, של X מיו, X מיו טרנספוז. שאני מציג את המטריצה C עכשיו בצורה וקטורית. אני רוצה שכולכם תבינו שאתם מבינים למה זה צורה נכונה לכתוב את המטריצה C. זה וקטור, X הוא וקטור עמודה כפול וקטור שורה. עכשיו, מה זה יהיה C במקרה הזה? קודם כל, מה המימד של C? אחד. C מטריצה 1 על 1, נכון? ולמה המטריצה הזאת שווה? למה היא שווה 1? היא שווה 1 חלקי P, סכום על מיו, ומה שווה X מיו בדוגמאות שלנו? 1 כפול 1, וזה שווה ל-1. אוקיי, אז מטריצה C שלנו, מטריצת הקורלציה, היא שווה ל-1. So far so good, נכון? מה יהיה שווה C במינוס 1 אגב? ומה שווה C במינוס 1? 1. ממרום שנותיי כמורה של הקורס הזה, גיליתי שאחד הדברים שקשים לסטודנטים זה להפוך מטריצה אחת על אחת. כי אתם לומדים את כל השיטות להפוך 2 על 2, 3 על 3, n על n, אבל 1 על 1 זה פתאום נהיה משונה. אז גם יש דבר כזה מטריצה 1 על 1, אוקיי? מה הדבר השני שאנחנו צריכים לחשב? את u, נכון? מה זה u? מה זה הוקטור u? נכתוב את הוקטור u. במקרה הכללי, u שווה ל-1 חלקי p, סכום על כל הדוגמאות, x מיו, y 0 מיו. למה זה שווה? קודם כל, מה יהיה המימד של u? של הוקטור u במקרה הזה? 1. אז למה הביטוי הזה שווה? אז זה שווה ל-1 חלקי p, סכום על מיו, מה זה x מיו? 1, זה תמיד 1. 1 כפול מה שהמורה מוציא, שזה w כוכב ועוד z מיו. וזה שווה פשוט ל-w כוכב ועוד 1 חלקי p, סכום על מיו של z מיו. אז מה יהיה ה-W האופטימלי? אז אם W שווה ל-C במינוס 1 של U, למה זה יהיה שווה? יהיה פשוט שווה לזה. זה יהיה שווה ל-1 כפול הביטוי הזה, וזה יהיה שווה ל-W כוכב ועוד 1 חלקי P, סכום על מיו של Z מיו. מה אנחנו כבר יכולים לראות כאן? אנחנו
אינטואיטיבית, איזה W היינו רוצים לקבל בבעיה הזאת? למה כמה שיותר קטן? מתוך ההכרה של המורה, איזה פתרון אתם חושבים הוא יהיה הפתרון הטוב ביותר? W כוכב. אי אפשר לצפות שהפרספטרון ידע לממש את הרעש הסטוכסטי. אבל הדבר הטוב ביותר שהוא יכול לעשות זה לממש את W כוכב. עכשיו תראו שככל שיש לנו יותר דוגמאות, ככה הביטוי הזה מתקרב לאפס. כי הביטוי הזה מתקרב באמת, ככל שבגבול שפי הולך לאינסוף, הביטוי הזה מתקרב לממוצע לממוצע אמיתי, אז זה הדביר שהוא אפס. אז אנחנו רואים אינטואיטיבית שככל שפי יותר גדול, אנחנו מתקרבים לפתרון שהוא נראה לנו כפתרון האינטואיטיבי ביותר. אוקיי, אז אנחנו יודעים איך יראה הפתרון. עכשיו אנחנו רוצים לחשב את שגיאת האימון. איך מחשבים את שגיאת האימון? שגיאת האימון זה 1 חלקי 2 פי, סכום על מיו של y0 מיו פחות y מיו בריבוע. למה זה יהיה שווה? אתם עוקבים אחריי? אתם איתי רבותיי? נציב את הביטוי שיש לנו. זה שווה ל-1 חלקי 2 פי, סכום על מיו, מה זה y0 מיו? זה w כוכב ועוד z מיו. ומה זה y מיו? y מיו זה ה-input שהוא 1 כפול הוקטור שחישבנו, שזה w. אז 1 כפול מה? כפול W כוכב ועוד 1 חלקי P סכום על מיו של Z מיו, נכון? חסר לי איזה ריבוע אחד. אתם איתי? מה הבעיה במה שכתבתי? למה זה מתכון לקטסטרופה? מה זה y מיו? זה x מיו כפול w. כשאני מציג את הדוגמה המיועית, מכניס x, שהוא במקרה הזה תמיד 1, ומכפיל אותו בווקטור שקיבלנו. אבל יש איזה בעיה על מה שכתבתי. למה זה בעיה? יש פה משהו לא, כמעט לא נכון, הייתי אומר. יש כאן בעיה של אינדקסים. יש לנו את הסכום הזה, שאנחנו עוברים דוגמה ומסתכלים עליה, שזה הסכום הזה. ויש לנו את הסכום הזה, שבעצם מגיע מכאן. שזה גם כן אנחנו עוברים דוגמה, אבל זה מה שיצר את W. יש לנו כאן שני אינדקסי סכימה, שאנחנו מערבבים ביניהם. וכדאי לתת שמות שונים לכל אחד מהם. ואז מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים שזה שווה 1 חלקי 2 פי, סכום על מיו, W כוכב הולך עם ה-W כוכב,
של Z mu פחות 1 חלקי P סכום על mu tag Z mu tag. כל זה בריבוע. מה אנחנו יכולים להגיד עכשיו על שגיאת האימון? למה היא תהיה שווה? מה הערך שלה? מה הערך של שגיאת האימון? אחרי נגיד בפי שווה 5. סליחה? זה? זה לא התוחלת, זה הממוצע האמפירי, זה לא התוחלת. נניח שמיוטג, נניח שהפי הוא 1. לא תקבלי את התוחלת. אני רוצה לדעת, נניח פי שווה 5, מה תקבלו? מה יהיה הערך של שגיאת האימון כאן? תנו לי מספר. אנחנו עושים מספר. תודה לאל, ברוך השם, אתה צודק לגמרי. אנחנו לא יכולים להגיד שום דבר, אני אסייג, אנחנו יכולים להגיד משהו, אבל אני לא יכול להגיד מה יקרה אחרי 5 דוגמאות, כי שגיאת האימון היא משתנה מקרי. למה שגיאת האימון היא משתנה מקרי? היא משתנה מקרי כי היא תלויה בריאליזציות הספציפיות של 5 הדוגמאות שראינו. יכול להיות שראינו 5 דוגמאות ממש טובות, טובות מהבחינה הזאת שיתנו לנו שגיאת אימון נמוכה. יכול להיות שאנחנו נראה 5 דוגמאות שיתנו לנו שיהיו ממש קרועות מבחינת שגיאת האימון. אז אנחנו לא יכולים להגיד, אחרי 5 דוגמאות שגיאת האימון תהיה ככה וככה. שגיאת האימון עצמה היא משתנה מקרי. אבל אנחנו יכולים להגיד משהו על המשתנה המקרי הזה. לדוגמה, אנחנו יכולים לחשב את הממוצע שלו. אז אין משמעות לשאול את השאלה מה תהיה השגיאה אחרי 5 דוגמאות, אבל אנחנו יכולים לשאול שאלה מה תהיה השגיאה הממוצעת אחרי 5 דוגמאות. וזה מה שאנחנו נחשב אחרי ההפסקה. שאלות?
אוקיי. אז בשעה הקודמת אנחנו דיברנו על שקיעת האימון ושקיעת ההכללה של איך מוצאים את וקטור הקשרים האופטימלי של פרספטרון לינארי. לפני כן דיברנו על שקיעת אימון ושקיעת הכללה. סיימנו, כמעט סיימנו את השיעור בזה שהראיתי לכם איזה גרף של איך נראית באופן איכותי שקיעת האימון ושקיעת ההכללה כפונקציה של מספר הדוגמאות. כמובן שזה היה קריקטורה במובן הזה שלא הייתה בעיה ספציפית מאחורי זה שיצרה את הגרף הזה. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מנסים לקבל הבנה יותר טובה של משמעות של שגיאת האימון ושגיאת ההכללה ואיך הן משתנות עם מספר הדוגמאות באמצעות זה שאנחנו חוקרים דוגמה פשוטה. הדוגמה פשוטה עד כדי אבסורד, עם זאת התוצאות שאנחנו נקבל הן תוצאות מעניינות שהן נכונות באופן הרבה יותר כללי. השלב הראשון היה למצוא את וקטור הקשרים האופטימלי בדוגמה הזאת. השלב הבא היה לרשום את שגיאת האימון. וכששאלתי אתכם מה זה שגיאת האימון, והתשובה הנכונה הייתה, אנחנו לא יכולים לענות על השאלה הזאת, כי שגיאת האימון עצמה היא משתנה אקראי, לפי הגדרות הבעיה. אבל עדיין זה שאנחנו לא יכולים לענות על השאלה הזאת, לא אומר שאי אפשר לענות על שאלה אחרת, רלוונטית, מעניינת, שהיא איך מתפלגת. שגיאת האימון, אנחנו לא נדבר על ההתפלגות עצמה, אנחנו רק נדבר על המומנט הראשון שלה, אנחנו נשאל את השאלה איך נראה ממוצע של שגיאת האימון. עכשיו צריך להבין ממוצע על מה. מדובר על ממוצע על המורה. אז הצורה לחשוב על זה, זה ניקח מיליון פרספטרונים לינאריים, שכולם, כל אחד מהם לומד פי דוגמאות בצורה בלתי תלויה מהמורה הזה, כל אחד רואה דוגמאות אחרות, וכל אחד יש לו שגיאת אימון אחרת, ואז אנחנו ממצאים על כל שגיאות האימון של כל אותם פרספטרונים. שאלות? אוקיי, אז מה שאנחנו ננסה לחשב זה את הממוצע של הביטוי הזה, שזה פשוט שווה ל-1 חלקי 2P, סכום על מיו שווה 1 עד P, ממוצע על z מיו מינוס 1 חלקי p, סכום על מיו טאג, z מיו טאג בריבוע. איך אנחנו מחשבים דבר כזה? בעצם אתם עשיתם דברים שהיה להם פלייבור דומה כשדיברנו על הופפילד. כן, רבותיי, איך פותרים את זה? מה זאת אומרת השונות פחות התוחלת? אנחנו צריכים לחשב ממוצע של הביטוי הזה. מה עושים? נפתח את הסוגריים. מה אנחנו מקבל שנפתח את הסוגריים? זה שווה ל-1 חלקי 2P, סכום U שווה 1 עד P, ממוצע של, פותחים את הסוגריים, אז מה אנחנו מקבלים שם? מה העבר הראשון? Z מיו בריבוע מינוס 2 חלקי P סכום על מיו, סכום על מיו טאג של Z מיו טאג. מה העבר האחרון? ועוד 1 חלקי יש לי Z מיו כפול z מיו, תודה. והעבר האחרון, 1 חלקי פי בריבוע. מה עושים עם הסכום הזה?
אז אנחנו יכולים לכתוב אותו כסכום כפול מיו טאג מיו טאגיים, זד מיו טאג זד מיו טאגיים. זוכרים? שיש לנו ריבוע של סכום, צורה שאנחנו מתמודדים עם זה, זה שאנחנו מוסיפים אינדקס סכימה. מה השלב הבא? עכשיו אפשר להשתמש ב... איך קראת לזה? לינאריות של תוחלת, זה נקרא? אז עכשיו אפשר להשתמש בדבר הזה שמכניסים את הממוצע פנימה. אז למה זה שווה? בוא נכניס את הממוצע פנימה. 1 חלקי 2 פי, סכום על מיו שווה 1 עד פי. ממוצע של z מיו בריבוע, פחות 2 חלקי פי, סכום על מיו טאג, ממוצע של z מיו טאג, ועוד 1 חלקי פי בריבוע, סכום על מיו טאג, סכום על מיו טאגיים, ממוצע על z מיו טאג, z מיו טאגיים. מה השלב הבא? זה פשוט, תזכרי במה עשינו בהופפילד שלקחנו סכום ואלינו אותו בריבוע. זאת מקבלת סכימה על שני דברים שונים. סכימה כפולה. אבל בגלל שזה פעם, שתי סכימות כפולות, יהיה אפשר. זו שאלה, מאחדים אותם. סליחה? אז מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שהממוצע Z מיו שווה ל-0, ממוצע Z מיו ומיו טאג, שווה לסיגמה בריבוע דלתא מיו מיו טאג. בשגיעת האימון תהיה שווה ל-1 חלקי 2 פי, סכום על מיו שווה 1 עד פי. בואו נראה, מה זה האיבר הראשון? מה זה Z מיו בריבוע ממוצע? Z מיו ממוצע הוא 0, Z מיו בריבוע ממוצע שווה לסיגמה בריבוע. מה לגבי האיבר השני? יש לנו מינוס 2 חלקי פי. סכום על מיו טאג, מה זה ממוצע של Z מיו, Z מיו טאג? סיגמה בריבוע דלתא מיו מיו טאג, ועוד 1 חלקי פי בריבוע, סכום על מיו ועל מיו טאג, מיו טאגיים, מה זה ממוצע של Z מיו טאג, Z מיו טאגיים? סיגמה בריבוע כמעט דלתא מיו טאג, דלתא מיו טאגיים. בואו נראה מה זה משאיר אותנו. אפשר להוציא את הסיגמה בריבוע החוצה. זה שווה לסיגמה בריבוע חלקי 2P. סכום על מיו שווה 1 עד P. פה יש לנו 1. מה ייתן לנו הסכום על מיו טאג של דלתא מיו מיו טאג? סיגמה בריבוע הוצאנו אותו כבר החוצה. 1. בסכום הזה יש רק איבר אחד שתורם, והאיבר הזה שתורם הוא כשמיו טאג שווה למיו. אז יש לנו 1 פחות 2 חלקי פי. מה אנחנו מקבלים מהסכום הזה? ועוד 1 חלקי פי בריבוע. יש לנו סכום כפול על מיו טאג ועל מיו טאגיים. דלתא מיו טאג, דלתא מיו טאגיים. אז אנחנו נקבל תרומה רק כשמיו טאג שווה למיו טאגיים, יש לנו פי תרומות כאלה. ונקבל בעוד 1 חלקי פי בריבוע כפול פי, שזה שווה, למה זה שווה? יש לנו סכום על פי איברים שהם כולם שווים,
חלקי P, אז זה יהיה שווה פשוט לסיגמה בריבוע חלקי 2 כפול 1 פחות 1 חלקי P. אז זה ממוצע על שגיאת האימון. סליחה? פה? יש לנו סכום על פי איברים שמתכנסל עם האחד חלקי פי פה במכנה. אוקיי? ודבר שני שיש לנו כאן, זה יש לנו 1 פחות 2 חלקי פי ועוד 1 חלקי פי. אז 1 פחות 1 חלקי פי. בוא נראה מה, בוא ננסה להבין את התוצאה הזאת. שכחתי פה את הממוצע. בוא ננסה להבין את התוצאה הזאת. מה קורה כש-P שווה 1? שגיאת האימון היא 0. אתם זוכרים? פרספטרון לינארי, שמספר הדוגמאות קטן שווה למימד הפרספטרון, שגיאת האימון היא 0. אז אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה בדוגמה הזאת כאן. מה קורה כש-P הולך לאינסוף? מספר הדוגמאות הולך לאינסוף, אז השגיאה הופכת להיות סיגמה בריבוע חלקי 2, שזה בעצם הרכיב הסטוכסטי של המורה שאי אפשר להתגבר עליו. אז אתם יכולים לראות איך שגיאת האימון הולכת וגדלה עם מספר הדוגמאות, והצורה הפונקציונלית שבה היא הולכת וגדלה היא הולכת אסימפטוטית במקרה הזה לסיגמה בריבוע חלקי 2, כמו 1 פחות 1 חלקי פי. שאלות על התוצאה הזאת? בואו נזכור את התוצאה הזאת, נסמן אותה. בואו ננסה לחשב עכשיו את שגיאת ההכללה בדוגמה הזאת. אז מה זאת שגיאת ההכללה? שגיאת ההכללה שווה לחצי של ממוצע של y פחות y מיו פחות y אפס מיו בריבוע ממוצע. קודם כל, על מה הממוצע הזה? שגיאת ההכללה. אנחנו כותבים כאן ממוצע, על מה אנחנו מתכוונים? כל הדוגמאות האפשריות. אז עכשיו השאלה שלי אליכם, האם שגיאת ההכללה, קודם דיברנו על זה ששגיאת האימון היא משתנה אקראי. עכשיו השאלה שלי, האם שגיאת ההכללה היא גם משתנה אקראי, או שהוא לא משתנה אקראי? דוגמאות כמו שהן מתפלגות מהעולם. האם שגיאת ההכללה היא משתנה אקראי או לא? מי אמר מספר? אז בעצם אנחנו נוכל לחשב את הערך של המספר הזה. אני טוען שלא. אני טוען שגם שגיאת ההכללה היא משתנה אקראי. אז אני, תזכיר איך קוראים לך? ליאור. אז מה שליאור אומר זה את הדבר הבא. בעצם כשכתבנו כאן ממוצע, אז היינו קצת אולי לא לגמרי מדויקים. לא בדיוק הבהרנו מה אנחנו אומרים. כי יש כאן, כשאנחנו חושבים על איך מחשבים שגיאת הכללה, אנחנו צריכים לחשוב על בדיוק מה קורה כאן, בדיוק איך מחשבים שגיאת הכללה. אז איך חישבנו שגיאת אימון? הגרלנו פי דוגמאות, ועל הפי דוגמאות האלה חישבנו את שגיאת האימון. עכשיו, קיבלנו איזה ביטוי, לא, הביטוי הזה היה משתנה אקראי, כי הדוגמאות האלה יכולנו להגריל 5 דוגמאות אחרות, ואז פי דוגמאות אחרות, ואז הם מקבלים שגיאת אימון אחרת. איך אנחנו מחשבים שגיאת הכללה?
בשביל לחשב שגיאת הכללה אנחנו קודם כל מגרילים פי דוגמאות. על הפי דוגמאות האלה אנחנו מחשבים, כבר מחקתי את זה, את ה-W, את הוקטור הקשרים האופטימלי, או את וקטור הקשרים האופטימלי מבחינת חמש הדוגמאות האלה, ואז אנחנו לוקחים את כל הדוגמאות בעולם וממצאים עליהן. אז למעשה זה הממוצע על כל הדוגמאות בעולם. זה ממוצע על המיו דוגמאות שיש בעולם. אנחנו יכולים למחוק את האינדקס מיו. זה ממוצע על כל הדוגמאות שיש בעולם, אבל עדיין הערך של הממוצע הזה עשוי להיות וגם יהיה תלוי בריאליזציות הספציפיות של הדוגמאות ששימשו אותנו לאימון. ולכן גם שגיאת ההכללה היא בעצם תהיה משתנה אקראי, שהאקראיות שלו נובעת מהדוגמאות הספציפיות שנבחרו לאימון של הפרספטרון. אז הצורה שבה אנחנו צריכים לחשוב על שגיאת ההכללה, זה אנחנו מגרילים חמש דוגמאות או פי דוגמאות ספציפיות, עליהן אנחנו, מתוכן אנחנו מוצאים וקטור קשרים, על הוקטור הקשרים הזה אנחנו משתמשים כדי לבדוק את כל הדוגמאות הקיימות בעולם, ואז שגיאת ההכללה עבור הפרספטרון הלינארי הזה היא דטרמיניסטית, אבל יכולנו, יש לנו אין סוף פרספטרונים אחרים, יכולנו לבדוק אין סוף פרספטרונים אחרים שהם שונים, שיתנו שגיאת ההכללה שונה, כי אצלם חמש הדוגמאות או פי הדוגמאות שבחרנו הם דוגמאות אחרות. ולכן שוב, אנחנו, בסופו של דבר, אנחנו לא נוכל להגיד שום דבר מוחלט על שגיאת ההכללה, אלא רק על ההתפלגות של שגיאת ההכללה. שההתפלגות הזאת תהיה התפלגות על, על הדוגמאות ששימשו ללמידת הקשרים. בואו נחשב את זה. אז למה זה שווה? זה שווה לחצי. מה האוטפוט שהפרספטרון נותן? אז האוטפוט שהפרספטרון נותן זה W כוכב, ועוד 1 חלקי P, סכום על מיו של Z מיו, זה פשוט וקטור הקשרים. אם אנחנו רוצים נכפיל את זה ב-1 כדי לקבל את Y, כמו שהיה לנו קודם. פחות כל הדוגמאות בעולם, אז איך נראות דוגמאות בעולם? זה W כוכב ועוד איזשהו Z. וכל זה אנחנו מעלים בריבוע וממצאים. כל דוגמה בעולם שאנחנו מגרילים זה דוגמה שמגיעה ממורה שכל פעם נותן לנו זד אחר, שאין לו קשר לזדים של, של הדוגמאות שהיו לנו קודם. תראי את זה כשנעשה את הממוצע. אז עכשיו מה שאנחנו מתעניין, בעצם, מה שאנחנו נרצה להסתכל עליו, שוב, כיוון ששגיאת ההכללה היא משתנה מקרי, אז אנחנו נסתכל על הממוצע על שגיאת ההכללה, והממוצע הזה של שגיאת ההכללה הוא יורכב משני ממוצעים בעצם. יהיה לנו ממוצע אחד על הדוגמאות, אז אני אכתוב פה בקטן דוגמאות, זה הדוגמאות שיוצרות את וקטור הקשרים, סליחה, זה הפי דוגמאות שיצרו את וקטור הקשרים, ונסמן את זה בממוצע על y mu. וגם ממוצע על כל הדוגמאות שקיימות בעולם. יש לנו בעצם הממוצע כאן ממוצע על שני דברים. ממוצע על כל הדוגמאות שיש בעולם, וממוצע על הדוגמאות שיצרו את וקטור הקשרים. אז למה הביטוי הזה יהיה שווה? אז ה-W הזה הולך עם ה-W הזה, וזה יהיה שווה לחצי ממוצע של 1 חלקי P, סכום על מיו, Z מיו, מינוס Z בריבוע ממוצע. למה הביטוי הזה שווה? איך אנחנו פותרים אותו? פותחים סוגריים, מה מקבלים כשפותחים סוגריים? זה שווה לחצי
ממוצע, מה ייתן לנו האיבר הראשון? נתחיל באיבר האחרון, הכי קל. אז יהיה לנו איבר האחרון, ייתן לנו Z בריבוע. מה נקבל מהאיבר משני האיברים האחרים? מינוס 2 חלקי P, סכום על מיו של Z כפול Z מיו, פלוס 1 חלקי P בריבוע, סכום על מיו, מיו טאג, Z מיו, Z מיו טאג, ונסגור את הממוצע. וזה שווה לחצי, ממוצע Z בריבוע, למה הוא שווה? סיגמה בריבוע. ממוצע Z בריבוע שווה לסיגמה בריבוע, מינוס 2 חלקי P. מה הייתה לנו סכום על מיו של Z, Z מיו? מה הממוצע של הביטוי הזה? Z כפול Z מיו? למה סיגמה בריבוע? איזה איבר? מה הקורלציה בין Z ל-Z מיו? מי אמר 0? למה 0? אז Z מיו זה הדוגמאות שיצרו לנו את W. Z זה הדוגמאות שאנחנו מציגים מהעולם כדי לחשב את שגיאת ההכללה. קורלציה בין שניהם היא 0, שזה דוגמאות אחרות. לכן הממוצע Z כפול Z מיו בממוצע יהיה שווה ל-0. אז הביטוי הזה Z, Z מיו בממוצע יהיה שווה לממוצע של Z, Z מיו שווה ל-0. ולכן האיבר השני לא יתרום שום דבר. בממוצע תקבלי קורלציה 0. כי זה שני דברים שונים, זה דוגמאות שאת מגרילה מחדש. מה נקבל מהאיבר הזה? 1 חלקי פי בריבוע סכום על מיו, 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 מיו טאג. זה כבר בעצם חישבנו את זה קודם, וזה ייתן לנו פלוס סיגמה בריבוע חלקי פי. או זה ייתן לנו סיגמה בריבוע חלקי 2, 1 ועוד 1 חלקי פי. זאת שגיאת ההכללה הממוצעת. שנייה, כן. את שואלת למה זה האיבר שאנחנו... זה מה שהמורה נותן. עכשיו תקחי מיליון פעם, תקחי אין סוף פעמים, תגרי לי דוגמאות. זה כמו לשאול את המורה שוב ושוב ושוב, מה התשובה הנכונה. זה הדוגמאות שהעולם נותן, אין סוף פעמים. וזה מה שהפרספטרון מוציא בכל פעם. זה X כפול W, ה-X הוא תמיד 1, כי הפרספטרון שלנו הוא פרספטרון שהאינפוט שלו הוא תמיד 1. זה 1 כפול W. אוקיי? האוטפוט של הפרספטרון זה X כפול W. X הוא תמיד 1 בדוגמה הזאת. אז לכן הפרספטרון תמיד מוציא את אותה תשובה בכל פעם. כן. זד הזה. אין פה W אולטימטיב, יש מורה, אוקיי? וזה מה שהמורה מוציא בכל פעם. אוקיי, השתמשתי במילים, הייתי לא לגמרי מדויק. יש לך מורה שמוציא לך פי דוגמאות,
אוקיי? הפי דוגמאות האלה מגיעות מהעולם, מהסטטיסטיקה של העולם. אז הוא מוציא את התשובות של W ועוד Z מיו. אז גם זה מה שהעולם מוציא. את רוצה להיות כמה שיותר קרובה למורה בכל פעם, לא רק בדוגמאות שהוא ראה לך. אז מוגיע דוגמה חדשה מהעולם, היא גם כן W כוכב ועוד Z מיו. זה הסטטיסטיקה שאת צריכה ללמוד, זה החוק שאת צריכה ללמוד. את צריכה ללמוד להיות כמו המורה. עכשיו המורה, יש בו אלמנט סטוכסטי. זה אספקט שלא תוכלי ללמוד אותו. עכשיו, אם את מסתכלת על הפתרון שקיבלנו, אז מה הפתרון שקיבלנו? קיבלנו ש-W כוכב, זה כבר לא רשום כאן, ש-W מתכנס ל-W כוכב כש-P הולך לאינסוף. זאת אומרת, את מתקרבת לאותו W שהטוב ביותר האפשרי בגבול ש-P הולך לאינסוף. עכשיו, מה לגבי השגיאות? אז שגיאת ההכללה מתכנסת לסיגמה בריבוע חלקי 2, בגבול ש-P הולך לאינסוף, והצורה שסיגמה בריבוע חלקי 2 זה הטוב ביותר שאת יכולה לעשות. זאת אומרת, אין שום, כיוון שהמורה הוא אקראי, אז את האספקט האקראי הזה את לא יכולה לתפוס. אבל במהלך הלמידה תתקרבי, תלכי ותתקרבי עם מבחינת שגיאת ההכללה לפתרון שהוא הולך ומתקרב לפתרון הטוב ביותר האפשרי, שהוא לא אפס, לא שגיאה אפס, אי אפשר להגיע במקרה הזה לשגיאה אפס, אלא לשגיאה שהיא סיגמה בריבוע חלקי 2. אם אנחנו נחזור לציור שלנו, זוכרים את זאת הייתה שגיאת ההכללה, וזאת הייתה שגיאת האימון, אז אנחנו רואים כמה דברים. א', דיברנו על זה ששגיאת האימון ושגיאת ההכללה מתכנסות אחת לשנייה. סליחה על הקפיצות. אז בגבול שפי הולך לאינסוף, שגיאת ההכללה הולכת לסיגמה בריבוע, ושגיאת האימון הולכת לסיגמה בריבוע. אז המלכות מתקרבות אחת לשנייה, אבל תמיד שגיאת ההכללה יותר גבוהה משגיאת האימון. הדבר שני שאנחנו רואים זה באיזה צורה שגיאת ההכללה ושגיאת האימון מתכנסות, הן מתקרבות כמו 1 חלקי פי. וזה דבר שהוא נכון בצורה הרבה יותר כללית מאשר בדוגמה הספציפית הזאת שאנחנו דיברנו עליה. עכשיו, מאיפה זה מגיע? אינטואיטיבית, מאיפה הדברים האלה מגיעים? הם מגיעים מזה שכשיש לנו מספר קטן של דוגמאות, המערכת הלומדת שלנו מנסה ללמוד גם את אותם אספקטים שלא ניתנים ללמידה בדוגמה. המערכת הלומדת מנסה ללמוד או משתמשת בדוגמאות ומנסה ללמוד את האספקט שכאן במקרה הזה הוא האספקט הסטוכסטי שלא ניתן ללמידה. זה נקרא overfitting. ככל שיש לנו יותר דוגמאות, ה-overfitting הוא יותר קטן, כתוצאה מזה שגיאת האימון גדלה ושגיאת ההכללה קטנה. overfitting זה מצב שבו את כן, אז הדוגמה לזה היא תהיה שנניח שאת עושה ניסוי ויש לך 4 דוגמאות, אוקיי, 4 תוצאות, זה יהיה X וזה יהיה Y, זה יהיה המדידות שלך. אז בין כל 4 דוגמאות כלליות אפשר להעביר פולינום ממעלה רביעית, אז אפשר למצוא מודל שהוא יהיה ממש פנטסטי על הדוגמאות האלה, אבל סביר שהוא יהיה מודל מאוד גרוע מבחינת היכולת שלו להכליל למדידה חדשה שאתה עשי כאן. אני יודע, נניח, תנסי לחשב מה יהיה הערך עבור זה. עבור הנקודה הזאת, אז המודל הזה, הפרדיקציה שלו תהיה שזה יהיה כאן. אבל כמובן שזה מפגר לנסות להעביר פולינום מעלה רביעית דרך 4 נקודות. אז ההתנהגות כזאת נקראת overfitting. אז זה קשור לנושא יותר כללי בלמידה של הטרייד-אוף שתמיד יש בין טוב, נעזוב את זה, לא ניכנס לזה. כן. שאלות? שאלות על מה שעשינו עד עכשיו? אז אם אין שאלות, אז אני רוצה להמשיך הלאה. מה שראינו לפני שהקשבנו את זה, זה התנהגות שהיא מתאימה גם
כן. כן, כן. אבל שם, שוב, קשה, אני לא יכול להגיד לך שזה יהיה נכון לכל בעיה, לכל דוגמה, אבל ההתנהגות הזאת היא התנהגות טיפיקלית להרבה מאוד בעיות. בחרנו דוגמה פשוטה שבה יכולנו ממש לחשב את זה אנליטית. הנושא הבא שאנחנו נדבר עליו נקרא למידת גרדיאנט. אנחנו לפחות נתחיל ונדבר עליו בהקשר של הפרספטרון הלינארי, אבל זה אלגוריתם למידה שהוא או גישה ללמידה שהיא הרבה יותר כללית מזה. וספציפית לגבי הפרספטרון הלינארי, אנחנו יכולים לשאול שאלה כמו, מצאנו שהפתרון האופטימלי הוא דורש היפוך של איזושהי מטריצת קשרים. זאת אומרת, אנחנו יודעים, יש לנו, הפתרון שעושה מינימיזציה של שגיאת האימון הוא איזושהי מטריצה במינוס 1 כפול וקטור. והשאלה היא איך אפשר ללמוד את זה? איך אפשר מבחינה ביולוגית ללמוד את זה, מתוך הבנה שהאופרציה של היפוך מטריצה זה משהו שלא טריוויאלי לממש אותו באמצעות נוירונים וסינפסות. אנחנו היינו רוצים לחשוב על משהו שהוא יותר ביולוגי, איזשהו אלגוריתם למידה שהוא יותר ביולוגי. אז זה סיבה אחת למה אנחנו רוצים לדבר על סוג חדש של למידה שנקרא למידת גרדיאנט. הסיבה השנייה שאנחנו רוצים לדבר על המושג הזה של למידת גרדיאנט, שזה יהיה הקדמה לדיון בשאלה של למידה ברשתות שהן לא לינאריות, ששם הפתרון כבר לא אפשר לכתוב אותו בצורה אנליטית פשוטה, כי זה מטריצה במינוס 1 כפול וקטור. אז זה מוטיבציה שנייה למה אנחנו רוצים לדבר על למידת גרדיאנט. והמוטיבציה השלישית ללמידת גרדיאנט זה שזה מבחינתנו איזושהי הקדמה ללמידה שנקראת למידת אונליין. אז אני אסביר למה הכוונה. אנשים, אני אדבר על זה עכשיו, אני אחזור על זה בעתיד. נהוג לאחת החלוקות השימושיות לסוגים של למידה, היא חלוקה בין למידה שנקראת למידת בטש ללמידה שנקראת למידת אונליין. למידת בטש היא למידה שבה אנחנו מקבלים סט מאוד גדול, אנחנו מקבלים כל סט הדוגמאות עומד לרשותנו כשאנחנו מנסים ללמוד, ואנחנו יכולים לחזור שוב ושוב ושוב לאותן דוגמאות. זה למידת בטש. למידת אונליין היא למידה שבה כל פעם אנחנו מקבלים דוגמה אחת, אנחנו יכולים לעשות איתה מה שאנחנו רוצים, ואת הדוגמה אנחנו שוכחים. אנחנו לא שומרים במערכת אינפורמציה אקספליסית לגבי הדוגמה הספציפית שאנחנו ראינו. אז אתם יכולים לחשוב נניח על נושא השפה. כולכם יודעים עברית, למדתם את זה, אבל אף אחד, אני חושב מכם, אין מושג קלוש, הוא אין לו זיכרון של איך הוא למד את המשמעות של המילה פיל. למרות שכולכם יודעים מה זה פיל. אז זו דוגמה ללמידה שכנראה נעשתה בצורת אונליין. אתם למדתם, שיניתם משהו במוח שלכם, אבל אתם לא זוכרים את הדוגמה הספציפית. אתם לא זוכרים את הדוגמה הספציפית שיצרה את הלמידה. נניח כשדיברנו על אלגוריתם הלמידה הפרספטרוני, זה אלגוריתם שדרש מאיתנו לשמור את כל הדוגמאות. אמנם עברנו אליהם אחת-אחת, אבל דרש מאיתנו שתהיה לנו במערכת אינפורמציה על כל הדוגמאות. למידת אונליין זה למידה שבה יש לנו דוגמה, אנחנו רואים אותה ושוכחים אותה. אז זה ההבדל בין למידת אונליין ללמידת בטש. לפעמים לא תמיד ההפרדות האלה הם כל כך ברורות. נניח כשדיברנו על מודל הופפילד, אז היה אפשר להציג את מודל הופפילד כלמידת בטש, שכתבנו את זה כסכום על מי, ש-GIJ שווה לסכום על מיו של PIMU, PJMU, עם נרמול. אז בצורה הזאת שכתבנו, אנחנו צריכים לשאול לנו את כל הדוגמאות בפנינו, כדי שנוכל ליצור את המטריצת הקשרים שלנו. לעומת זאת, אפשר היה לכתוב את מודל הופפילד, שכל פעם אנחנו לוקחים דוגמה, ועושים עדכון אחד, שאנחנו מוסיפים למטריצת הקשרים, 1 חלקי N, PIMU, PJMU.
צורה שהיא בעצם נראית שאנחנו, שלא דורשת זיכרון של כל הדוגמאות שראינו עד כה. אז במובן הזה, לא תמיד ההפרדה בין בטש לאונליין היא הפרדה ברורה, לפעמים כן, לפעמים לא, אבל אנחנו נדבר על למידת גרדיאנט בתור הקדמה ללמידת אונליין, ללמידה שבה אנחנו רואים כל פעם דוגמה אחרת. אוקיי, שאלות? אז מה הרעיון בלמידת גרדיאנט? אז מה הרעיון בלמידת גרדיאנט? המטרה שלנו בלמידה, המטרה הסופית היא לעשות מינימיזציה של שגיאת ההכללה, ואנחנו עושים את זה על ידי מציאת סט קשרים שעושה מינימיזציה של שגיאת האימון. עכשיו, באופן כללי, שגיאת האימון היא איזושהי פונקציה של סט הקשרים שיש במערכת, אז אני אסמן את זה כ-WK. זה שזה מערכת לומדת שהיא מופיינת על ידי סט של פרמטרים WK, ושגיאת האימון היא פונקציה של סט הפרמטרים. המטרה שלנו למצוא את סט הקשרים שעושה מינימיזציה לגודל הזה. זה המטרה. עכשיו בואו ננסה להבין מה יקרה אם אנחנו נעשה שינוי קטן לסט הקשרים האלה. איך תשתנה שגיאת האימון כתוצאה משינוי קטן בסט הקשרים הזה? על שגיאת האימון, אם אנחנו עושים שינוי קטן בסט הקשרים, אנחנו יכולים לכתוב אותה כפיתוח בטור סביב שגיאת האימון עבור הקשרים הקודמים. אני אכתוב את זה ואני אסביר את זה עוד פעם. אז אנחנו יכולים לכתוב את שגיאת האימון בצורה הבאה. שגיאת האימון תהיה שווה לשגיאת האימון עבור סט הקשרים הקודם, ועוד הטור, או פיתוח הטיילור של השגיאה ובמקרה יש לנו כאן טור אינסופי. אז אני אסביר עוד פעם מה אני עושה. מבחינה מתמטית, מה שאני עושה, אני מסתכל על שגיאת האימון כאשר אחרי שהכנסנו שינוי קטן לפרמטרים של המערכת שלנו, ואני מפתח את הפונקציה הזאת של שגיאת האימון, אני מפתח אותה בטור סביב סט הקשרים הקודם. כן. סליחה? לא שומע. לקחתי את ה... מה שאני עושה, אני עושה פיתוח טיילור מסדר ראשון. עכשיו... ודאי שאני צריך את הסכום שלפני הנגזרת. אני מכניס פה שינוי. אני לוקח את הסדר ראשון, אחרי זה יהיה לי... לא בטוח שהבנתי את השאלה שלך. הסכום הזה צריך להיות שם. הסכום הזה. אוקיי? אני עושה פיתוח טיילור לפונקציה רב-משתנית. עכשיו, בעיקרון, הביטוי הזה הוא נכון אסימפטוטית. הוא נכון אסימפטוטית בגבול של דלתא W הולך לאפס. כי אם אני עושה פיתוח בטור, יהיה לי איברים, זה איברים מסדר ראשון, איברים מסדר שני, איברים מסדר שלישי וכן הלאה, כאשר התרומה של כל אחד מהאיברים האלה תהיה דלתא W בחזקה של, של התרומות של האיברים מסדרים גבוהים. אני כרגע לוקח רק את האיברים מסדר ראשון, וההצדקה לזה שאני לוקח את תרומות רק של איברים מסדר ראשון, זה שאני הולך להכניס שינויים שהם מאוד קטנים. אני הולך לקחת את הגבול של דלתא WK, הולך לאפס.
לא הבנתי את השאלה. כשבגבול של דלתה WK הולך ל-0, זה יהיה שווה ממש. זה הנגזרת של שגיאת האימון, לפי כל אחד מהפרמטרים, כפול השינוי בפרמטר. כן. ועוד השינוי. השינוי כפול גודל השינוי. אוקיי, אז זה איזושהי אמירה שהיא אמירה מתמטית. עכשיו אני הולך לבחור כלל למידה. שיש לו את הצורה... דלתה WK שווה למינוס אתה אני הולך לבחור כלל למידה שיש לו את הצורה הבאה השינוי אני הולך לבחור כלל למידה שיש לו צורה השינוי בפרמטרים הפנימיים של הבעיה או בוקטור הקשרים הוא יהיה שווה למינוס קבוע כשאתה זה איזשהו קבוע חיובי אבל קטן כפול הנגזרת של שגיאת האימון בכל אחד מהכיוונים בכל אחד מה משתנים. למה זה רעיון טוב? בוא נראה מה זה יגרום לנו, איזה שינוי זה יגרום לנו. אנחנו יכולים עכשיו לכתוב, נעשה את זה פה. איזה אספקט מהר מדי? אני עכשיו מחפש כלל שישפר לי את מצבי, שייצור מערכת שלומד, שימצא וקטור קשרים שעושה מינימיזציה של שגיאת האימון. זאת היא המטרה שלי. עכשיו אני טוען שכלל למידה הזה יעשה את זה, ותכף אני אסביר למה כלל למידה הזה יעשה את זה. למה כלל למידה הזה יעשה את זה? בואו נראה איך תראה שגיאת האימון אחרי שינוי שנראה ככה. כן. נכון. עכשיו מה שעשיתי קודם זה לקחתי את כל הדוגמאות שהיו לי והראיתי אם תעשי את החישוב הזה את תקבלי פתרון. עכשיו אני מציע אלטרנטיבה. ונתתי כמה מוטיבציות ללמה בכלל צריך אלטרנטיבה. אוקיי? אז עכשיו, מהי האלטרנטיבה? האלטרנטיבה היא להכניס כל פעם שינויים קטנים ב-W, בצורה הבאה. אני הולך לחשב את השגיאת האימון, אני הולך לחשב את הנגזרת החלקית של שגיאת האימון בכל אחד מהפרמטרים, נגיד בכל אחד מהמשקולות, ואני אעשה שינוי שיש לו את הצורה הבאה. אני אקח את W1, אני אוסיף לו מינוס אתה כפול הנגזרת החלקית של שגיאת האימון לפי W1. קח את W2, אני אוסיף לו את המינוס הנגזרת החלקית של שגיאת האימון. ה-Y הרצוי נכנס בתוך שגיאת האימון. שגיאת האימון מכילה בתוכה את ה-Y הרצוי. אבל האמירה שאני אומר היא הרבה יותר כללית מאשר הפרספטרון הלינארי. טענה שהיא הרבה יותר כללית. עכשיו, אז אני צריך להראות לך שני דברים. א', אני צריך להראות לך שזה איזשהו כלל שיש לו איזה היגיון, שהוביל אותי לאן שהוא חיובי, זאת אומרת, באיזשהו מובן ישפר את מצבי, זה דבר אחד שאני צריך להראות לך, ודבר שני שאני צריך להצדיק זה למה לא לקחת את הפתרון הקודם וזהו. אז למה לא לקחת את הפתרון הקודם וזהו? אני נתתי סדרה של הצדקות, כשאנחנו נשתמש בזה בעתיד, אנחנו נראה שזה שימושי. למה הכלל הזה הוא כלל שמוריד אותי במורד שקיעת האימון? זה דבר שאני אראה
שאני אראה אחרי ההפסקה. עכשיו, יש כאן, ממש לא נעים לי להעלות את הנקודה הזאת, אבל בכל זאת אני אעלה את הנקודה הזאת. אני מבקש שתעשו מאמץ להגיע בזמן, להיכנס בזמן לכיתה. זה מאוד מפריע שכל מה נכנסים בחמש, עשר, רבע שעה הראשונות, נכנסים לכיתה. זה עוד יותר מעצבן אותי, ואני חושב שאתם תחשבו על זה בצד שלי, אתם תבינו, שאנשים שמגיעים באיחור שואלים שאלות, ולפעמים שאלות על דברים שדיברתי קודם. זה לא לעניין. לא יצטדר לך, אתה חייב לאחר, אחר אתה בסדר, תישאר שקט. בסדר? דיוני? אז אחרי ההפסקה אנחנו נמשיך בלדבר על למידת גרדיאנט.
כאילו... הייתה איזה פונקציה, נכון? אוקיי. הייתה איזה נקודה מסוימת. הגרדיאנט זה מצביע לאן הפונקציה עולה. בדיוק בכיוונה. נכון,
שאלה זריזה. אתם רוצים מזגן או לא רוצים? מי בעד מזגן? הכל, הכל. מי נגד? מי נגד? מי נגד? יש רוב בעד. לא, זה דורש ממני לצאת באמצע וזה לא לעניין, זה גם מצולם. אוקיי, בקרירות הנעימה של המזגן, אנחנו ממשיכים לדבר על למידת גרדיאנט, ולפי השאלות שקיבלתי בסוף השעה הקודמת, הקונספט אני חושב לא לגמרי ברור לכם, ואני אנסה לחזור עליו שוב. כשדיברנו על הפתרון של הפרספטרון הלינארי, לקחנו את סט הדוגמאות, עשינו הוקוס פוקוס, הוקוס פוקוס, וקיבלנו פתרון וקטור קשרים אחד וזהו. עכשיו אני הולך לכיוון אחר. אני רוצה לעשות שינויים קטנים. אני רוצה לקחת את הדוגמאות שלי ולעשות שינויים קטנים. כל פעם לעשות שינויים קטנים בוקטור הקשרים שלי. והשינויים האלה יובילו אותי בסוף למצב יותר טוב ממה שהייתי קודם. זאת התקווה. עכשיו, למה אני רוצה לעשות שינויים קטנים ולא לעשות את הקפיצה הגדולה ולמצוא את הפתרון. היו כל מיני מוטיבציות, אבל הן לא קריטיות להבנה שלנו כרגע. כך, קיבל. בסדר? עכשיו, אני מציע לעשות את הדבר הבא. אני מציע ללכת על כל אחד מהאיברים, או כל אחד מהסינפסות, או כל אחד מהפרמטרים שיש לי במערכת הלומדת, או בפרט בפרספטרון הלינארי, ולעשות את הדבר הבא. לחשב את שגיאת האימון, לחשב את הנגזרת של שגיאת האימון לפי כל אחד מהסינפסות, לפי כל אחד מהפרמטרים, ולהכניס שינוי לכל אחד מהפרמטרים, לכל אחד מהסינפסות בצורה הבאה. אחרי שחישבתי את הנגזרת החלקית של שגיאת האימון לפי כל אחד מהסינפסות, אני מכפיל את זה במינוס אתה, וזה השינוי שאני עושה לכל אחד מהסינפסות. כשאתה הוא מספר קטן, אבל חיובי. זה מה שאני מציע לעשות. ואחרי שעשיתי את זה פעם אחת, יש לי שגיאת אימון חדשה, אני אחשב לשגיאת האימון החדשה את הנגזרת החלקית לפי כל אחד מהאיברים, אכניס את השינוי, תכפיל את זה במינוס אתה, עשה עוד שינוי קטן. וכך אני הולך לעשות שוב ושוב ושוב ושוב, עד שימאס לי. אוקיי? זה מה שאני הולך לעשות. מה? כשהצלצול הגואל יסיים את השיעור. נדבר על זה, אנחנו רק מתחילים. אוקיי? אבל זה הרעיון. אני הולך לעשות משהו כזה איטרטיבי. עכשיו, הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם, שהרעיון הזה הוא לא מופרך מעיקרו. זה מה שאני הולך להראות לכם. איך אני הולך להראות לכם שהרעיון הזה הוא לא מופרך מעיקרו? אני הולך להראות לכם שהצעדים האלה יובילו אותי למצב ששגיאת האימון תלך ותרד. זה מה שאני אראה לכם. עכשיו, איך אני הולך להראות לכם את זה? אני הולך להשתמש במה שאני יודע על טור טיילור. אני יודע שאני יכול לקחת את שגיאת האימון ולפתח אותה בטור טיילור סביב כל נקודה שאני רוצה. ובפרט אני יכול לפתח את שגיאת האימון בטור טיילור סביב סט המשקולות או סט הקשרים שהיו לי לפני שהחציתי את השינוי הזה. ובאמצעות פיתוח טיילור הזה אני הולך להראות לכם שמצבי הולך להשתפר. למה זה הולך להיות? מאוד פשוט. בוא נרשום את השגיאה אחרי שינוי קטן. מתוך טור טיילור, השגיאה אחרי שינוי קטן שווה לשגיאה הקודמת, ועוד התוספת הזאת. שזה הסכום על הנגזרות החלקיות כפול התיקון. עכשיו אני אפקח את התיקון שהוא פרופורציוני למינוס הנגזרות החלקיות. אז מה יקרה? אני אקבל ששגיאת האימון אחרי השינוי הזה, הולכת להיות שווה לשגיאת האימון לפני השינוי. יש לי בעוד
K, אבל בכל האיברים כאן, דלתה WK, יהיה להם מינוס אתה, אז אני מוציא החוצה את המינוס אתה. מינוס אתה, סכום על K, של הנגזרת של שגיאת האימון, לפי WK, בריבוע. יש לי את זה, כפול דלתה WK, שהוא פרופורציוני לנגזרת החלקית. אז מה שאנחנו מקבלים זה ששגיאת האימון אחרי שהכנסתי את השינוי הזה תהיה יותר קטנה משגיאת האימון לפני שהכנסתי את השינוי הזה, או לפחות לא יותר גדולה, כי הגודל הזה הוא אי שלילי. אז אם טור טיילור, אם הדרישות לגבי טור טיילור מתקיימות, שזה אומר שהשינוי הוא קטן מספיק, ואפשר אחרי זה להתווכח על מה זה מספיק ומה זה, אבל אם זה מספיק קטן, אם זה קטן כרצוני, אז מובטח לי ששגיאת האימון תרד. כל עוד הנגזרות החלקיות הן לא מתאפסות. אם הן מתאפסות, אז לא יהיה שינוי. אז זה הרעיון. אז עכשיו, הלמידה הזאת נקראת למידת גרדיאנט. אם רוצים לחשוב על זה, בצורה גיאומטרית, מה שיש לנו כאן, אולי יש לי כאן איזה ציור להראות את זה בצורה גיאומטרית? אין לי ציור? אולי יהיה אחר כך. אז הרעיון כאן זה שיש לנו איזושהי פונקציית שגיאה רב-ממדית, בואו נצטרך איזושהי צורה רב-ממדית, דו-ממדית לפחות. נגיד זאת פונקציית, זה כן, אבל בעצם זה לא טוב. גם אני חשבתי על זה. לא, הבעיה היא לא, הבעיה היא שאתה מקבל את החלק המישורי הזה. אם אתה עושה חרוץ, זה טוב. חרוץ יעזור לי, כן. תודה. תודה רבה. אוקיי, אז בוא נחשוב על העולם דו-מימדי. אוקיי? יש לנו שני פרמטרים. W1 נגיד הולך לכאן, W2 הולך לכאן. ומה שאתם רואים כאן זה את שגיאת האימון. אפשר לצייר על זה? אוקיי. עכשיו, מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו כרגע נמצאים עם W1, W2 מסוים, נגיד הנקודה הזאת. זו השגיאה שלנו כרגע, בנקודה הזאת. עכשיו אנחנו מחשבים את הכיוון שבו השיפוע הוא הכי גדול, זה הגרדיאנט, זה המשמעות הגיאומטרית של חישוב גרדיאנט, ואז אנחנו עושים צעד קטן, בכיוון ההפוך, שזה המינוס אתה. ואז אנחנו מגיעים לנקודה הזאת. הנקודה הזאת היא עם שגיאת אימון יותר קטנה מהנקודה הקודמת. אז זה מבחינה גיאומטרית מה שאנחנו עושים כאן. עכשיו, זה נכון ספציפית נגיד על הפרבולואיד שהיה לנו בפרספטרון לינארי, אתם יכולים לחשוב על שגיאת אימון אחרת או על פונקציה אחרת שהיא מאוד מסובכת, וגם היא, הצעדים האלה מובטח לנו שאם אנחנו עושים אותם מספיק לאט, עם הצעדים מספיק קטנים, שאנחנו נרד במורד שגיאת האימון, אנחנו נשפר את מצבנו. אז זה הרעיון מאחורי למידת גרדיאנט, וזה ההוכחה המתמטית שלו. מאוד פשוט. שאלות? תודה על החרות. זה שהיה לנו פעם אחת את האיבר הזה, מטיילור, ופעם אחת שבחרנו את החוק הזה. כן. כאן, שאני עושה שינוי בכיוון הגרדיאנט. כן. הגרדיאנט זה וקטור. כן, גרדיאנט הוא וקטור. אני הולך כיוון ההפוך מהכיוון שהולך, שעושה מקסימיזציה. תחשוב שבכל נקודה יש כיוון שהוא מגדיל, והכיוון שמקטין הוא בדיוק בכיוון ההפוך. זה בעצם נובע מהקירוב טיילור, שזה האיבר שהוא יהיה האיבר הדומיננטי. כן. דבר על סכנות. אבל יש סכנות, כן.
חיים מלאי סכנות. אתה צודק, זה אישו שהוא חשוב, ואנחנו נדבר עליו. לא היה אמירה מזלזלת, לא זאת הייתה הכוונה. אוקיי, אז בואו נראה איך זה... אוקיי, אז זה כלל הלמידה שלנו. השינוי נגיד בווקטור W, באיבר ה-I של הווקטור W, הוא יהיה מינוס הנגזרת של שגיאת האימון לפי WI, שיש לנו כפול אתה, אתה מסמנת קצב הלימוד, בעצם יקבע אם אנחנו עושים צעד גדול או צעד קטן, בצורה, ככה מסמנים את זה בצורה וקטורית, השינוי בווקטור W שווה למינוס אתה כפול הגרדיאנט של שגיאת האימון. ועכשיו אנחנו נחזור לפרספטרון הלינארי שלנו ונדבר על איך זה נראה שם. אז זה הפרספטרון הלינארי שלנו, פרספטרון הלינארי שלנו ושגיאה ריבועית. שגיאת האימון שווה ל-1 חלקי 2 פי כפול סכום על כל הדוגמאות של הפרש בין ריבוע הרצוי לריבוע המצוי. אז עכשיו בעצם איך אנחנו מחשבים את הנגזרת הזאת, שאנחנו גוזרים את זה, בעצם אנחנו עשינו את הנגזרות, חישבנו את הנגזרות שעשינו קודם, מה שעשינו קודם, שזה אומר בשיעור שעבר, בשבוע שעבר כבר, גזרנו את שגיאת האימון לפי W והשווינו אותה ל-0. עכשיו בעצם אנחנו מוותרים על השלב של השוואת ל-0, אנחנו רק גוזרים את השגיאה לפי W, ואז אנחנו מקבלים את הביטוי, את הביטוי הזה, ואנחנו מכפילים את הביטוי הזה במינוס אתה, וזה השינוי שאנחנו עושים לסינפסה ה-I, או לפרמטר ה-I. ואנחנו יודעים שבגבול שבו אתה הולך לאפס, מובטח לנו ששגיאת האימון לא תעלה. שאלות? כן. איפה השתמשתי בזה? כאן, שלא לקחתי איברים מסתרים יותר גבוהים בפיתוח טיילור שלי. כאן זה נכנס. מה שאם אני אקח את הגדול מדי, לא מובטח לי כלום. יכול להיות שיהיה לי טוב, יכול להיות שיהיה לי רע. כמו שאמרתי, החיים מלאי סכנות, צריך לקחת את השוק קטן מספיק. אנחנו נדבר גם איזה עצה, אנחנו נדבר יותר מאוחר, בטוח לא היום, אבל פעם, נראה לי שלא היום, נדבר על איזה עצה לקחת. אוקיי, בואו נסתכל על הביטוי הזה רגע. אני רוצה לדבר על הביטוי הזה, מה בעצם הוא אומר. אז בעצם אפשר לחשוב על השינוי שאנחנו רוצים לעשות כשינוי בכל סינפסה. אנחנו עוברים על הדוגמאות, אנחנו מסתכלים על הקלט, על הסינפסה הזאת, וההפרש בין האוטפוט הרצוי לאוטפוט המצוי. לגודל, כמה אנחנו שונים ממה שאנחנו רוצים להיות, זה אני מכפיל בקלט לסינפסה. הייתה פה זה עונה לשאלה שמישהי שאלה אותי בשיעור שעבר, ביום רביעי, על נושא הכיווניות. זה היה פה, מישהו שאלה אותי לנושא הכיווניות, אז זה בעצם השינוי שאנחנו עושים, אנחנו רואים על כל הדוגמאות, ומכפילים את הקלט לסינפסה, להפרש בין הפלט הרצוי לפלט המצוי. בואו ננסה להבין עכשיו שוב גיאומטרית מה המשמעות של למידת גרדיאנט כזאת. אז נניח שאנחנו, אז שוב, זה החרוט שהיה לנו קודם, אז בעצם עכשיו זה סימולציה של החרוט. אז זה הפרבולואיד שלנו, זה נניח שאנחנו מתחילים מהנקודה הזאת, מאיזשהו set weight שיושב כאן. ובלמידת גרדיאנט מה שיקרה שבכל צעד בעצם אנחנו נעשה חישוב לוקלי של הגרדיאנט, ואנחנו נרד למטה, הפתרון שלנו יזוז במרחב ה-W1, W2, בכיוון שיוביל אותנו למינימום של שגיאת האימון. מה יקרה במקרה הזה?
במקרה הזה, האלגוריתם הזה גם כן יוביל אותנו למינימום של שגיאת האימון, אבל המינימום הספציפי שהוא ימצא, או הפתרון שהוא ימצא, יהיה תלוי בתנאי ההתחלה. אז אם אני התחלתי פה, אז אני ארד לכאן, אבל אם אני מתחיל בנקודה אחרת, אז אני ארד לפתרון אחר. אוקיי? אז זה מה שבעצם למידת גרדיאנט תעשה לנו. עכשיו, כמו שאמרתי, יכולה להיות איזושהי פונקציית שגיאה כללית, אני פה ציירתי איזושהי פונקציית שגיאה כללית, ואז אם אני מתחיל מהנקודה הזאת, אז אני ארד לנקודה הזאת. הרעיון הזה של חישוב גרדיאנט וירידה במורד גרדיאנט הוא רעיון שהוא אפשר לממש אותו בפונקציית שגיאה כללית. עכשיו, יש כל מיני בעיות שאנחנו שעולות, כולל הבעיה שאתה העלית, שאנחנו צריכים לדון בהן. אז בעיה ראשונה שיש לנו בלמידת גרדיאנט, זה שאנחנו עושים, אנחנו מורידים את שגיאת האימון, לא בהכרח את שגיאת ההכללה, מה שמעניין אותנו תמיד זה שגיאת ההכללה, אבל טוב, זה בעיה כללית שיש לנו בלמידה, זה לא ספציפי, זה לא בעיה שהיא ספציפית ללמידת גרדיאנט. בעיה שנייה שיש לנו, זה שאנחנו צריכים לזכור את כל הדוגמאות כל הזמן, במובן הזה ששגיאת האימון מחושבת על כל הדוגמאות. שגיאת האימון חושבה על כל הדוגמאות, אז כדי כל פעם לחשב את שגיאת האימון, אנחנו צריכים שיהיה לנו access לכל הדוגמאות. אנחנו נדבר על איך אנחנו פותרים את זה במקרה הכללי, נדון בזה אחר כך. יש בעיה שהיא הבעיה שאתה העלית, איך קוראים לך? תום. שהוא העלה, בעיה שתום העלה לגבי התכנסות למינימום לוקלי. אז אם אנחנו נדבר על המקרה הזה, אז אם התחלנו מכאן, אז אנחנו מתכנסים לכאן. ואם היינו מתחילים מהנקודה הזאת, אז היינו מתכנסים לפתרון שהוא יותר טוב מהפתרון שהתחלנו איתו, אבל לא הפתרון שאנחנו באמת רוצים. יש פתרונות לזה. לא בהכרח פתרונות טובים. לא תמיד פתרונות מספקים, ויש כל מיני פתרונות. אני אתן קצת רמזים לאיזה סוג פתרונות אפשר לעשות. סוג אחד של פתרונות זה להתחיל מהרבה מאוד תנאי התחלה שונים, ובסוף לבחור את הפתרון הטוב ביותר שאתה מוצא. זה דבר אחד. פתרון אחר זה להכניס רעש לתהליך הלמידה. אתה מכניס רעש לתהליך הלמידה, במובן הזה שאתה לא תמיד יורד במורד הגרדיאנט, אלא לפעמים אתה דווקא עולה במעלה הגרדיאנט, או הולך ועושה כל מיני דברים משונים, זה סוג של פתרון שגם יכול לעזור. במקרה הלינארי זה לא בעיה. במקרה של פרספון לינארי זה לא בעיה. למה זה לא בעיה במקרה של פרספון לינארי? כי הפונקציה שלנו היא פרבולואיד, היא מינימום יחיד, אז אין שום בעיה במקרה של פרספון לינארי. עוד בעיה, וזה קשור לנקודה שאת העלית, מתי מפסיקים? אז להבדיל מהפתרון של היפוך מטריצה והכפלה של וקטור, כאן אנחנו כל הזמן עושים עדכונים. מתי אנחנו מחליטים שנמאס לנו? אז זה בעיה, יש כל מיני פתרונות או דרכים לשפר את המצב, אבל זה כרגיל סוג של בעיה שצריך להתמודד איתה בלמידת גרדיאנט. עוד נקודה שהיא תמיד בעיה, זה אחת המוטיבציות שלנו לעשות למידת גרדיאנט הייתה להיות יותר ביולוגיים, לא להפוך מטריצה. עכשיו אני צריך להראות לכם שגם אני צריך להראות לכם שלמידת גרדיאנט היא ניתן לממש אותה במערכת ביולוגית, גם בכלים שיש לנו. אז ראיתם כבר במקרה הלינארי שזה לא כזאת בעיה, שבעצם למידת הגרדיאנט אומרת לנו שהשינויים שאנחנו צריכים לעשות יהיו מכפלה של הפעילות של הצד הפרסינפטי כפול ההפרש בין הפעילות הרצויה והפעילות בפועל של הצד הפוסינפטי. אז זה משהו שהוא, שוב, איזשהו שינוי שהוא שינוי לוקלי שאפשר לחשוב על איך לממש אותו. שאלות על למידת גרדיאנט? כן. אז נדבר על מה עושים עם הצעדים, כן נהיים יותר קטנים, לא, יש כל מיני אפשרויות, אבל בכל מקרה, אין לנו איזה כלל עצירה ברור ש... אני חושבת אם נקרא שגנרם כרגע, נפלא, זה באמת שהצעדים עושים קטנים יותר קטנים.
לא אמרנו שום דבר על הצעדים, אמרנו שיש לנו איזשהו אתה שאנחנו לוקחים. לא אמרנו, נהיה יותר קטן או לא נהיה יותר קטן. אבל את צודקת שבאינטואיציה אומרת שאנחנו צריכים לקחת צעדים גדולים ואחרי זה יותר ויותר קטנים, ואנחנו נדבר על איך הם צריכים לעשות יותר ויותר קטנים. אוקיי, זה דבר שדיברנו עליו בשעה הקודמת, אני אחזור עליו בקיצור. דיברנו על ההבדל בין למידת בטש ללמידת אונליין, שבלמידת בטש זה למידה שבה אנחנו, יש לנו את כל הדוגמאות תרשותנו ואנחנו עושים שינוי באמצעות כל הדוגמאות. למידת אונליין זה שאנחנו עושים עדכון בכל צד, ובגדול שאנחנו חושבים על מערכת, לא על מערכת ממוחשבת, אלא על מערכת קוגניטיבית, על למידה במערכת קוגניטיבית, היינו רוצים להבין יותר את הדברים האלה. כי בדרך כלל אנחנו לומדים דברים, אבל אנחנו לא זוכרים איך למדנו אותם. אין לנו אקסס לכל הדוגמאות ששימשו אותנו ללמידה, ואנחנו רוצים, היינו רוצים לחשוב על איזשהו אלגוריתם למידה שלא דורש מאיתנו להחזיק את כל הדוגמאות, כמו שהיה לנו כאן, נניח כמו שהיה לנו בלמידת האימון. שאלות? אז אנחנו נדבר, מה שאנחנו נדבר עכשיו, על אלגוריתם שמבוסס על הרעיון של גרדיאנט, שמממש את הרעיון של גרדיאנט בצורה הזאת, באמצעות בצד צד, שכל פעם רואים דוגמה ומממשים עליה. כן. אוקיי, אז את מעלה נקודה יותר כללית, אני רוצה לפתוח את זה למשהו יותר כללי, זה כשאנחנו, איזה חישובים הם חישובים שהם טבעיים למערכות ביולוגיות, ואיזה חישובים הם חישובים שהם לא טבעיים למערכות ביולוגיות, ואספקטים מסוימים של זה הם אולי אפשר לחשוב שהם אפילו סובייקטיביים. אבל אני אגיד לך את דעתי ואת הדעה המקובלת. כשאת בונה אלגוריתם שמדבר על שינוי בסינפסה, צריכה לחשוב איזה אינפורמציה יש לסינפסה הזאת. אז אינפורמציה שיש בטוח לסינפסה זה מה קורה בצד הפרסינפטי ומה קורה בצד הפוסינפטי, כי סינפסה זה האינטרפייס בין הצד הפרסינפטי לצד הפוסינפטי. אז כל שינוי שהוא פונקציה של שני הדברים האלה, כל חוק שהוא שינוי שהוא פונקציה של שני הדברים האלה, זה חוק שהיינו קוראים לו חוק טבעי, חוק שניתן למימוש ביולוגי. אם מה שהסינפסה צריכה לדעת זה מה קורה בסינפסות אחרות, אז זה כבר לא חוק ביולוגי. עכשיו, זה לא אומר שאי אפשר למצוא איזה מנגנון מורכב ביולוגי שיממש דבר כזה. אבל זה כבר דורש איזשהו מנגנון ביולוגי מאוד מורכב או מאוד מסובך, ולכן פחות סביר שזה יהיה תיאור טוב של מה שקורה במוח. אז תחשבי מה זה דורש כדי לקחת, תקחי מטריצה, לא יודע, נגיד נוירון מקבל 10,000 קלטים. אוקיי, אז מה שיש לך זה, את רוצה, זה בעצם פרספטון, תחשבי עליו כפרספטון לינארי, 10,000 מימדי. אוקיי, אז מה שאת צריכה כדי לבצע, ללמוד את הפתרון, את צריכה להפוך מטריצה של 10,000 על 10,000. אז צריכה איפשהו מקום שבו את שומרת 100 מיליון entries, ואז מבצעת את האופרציות המאוד לא לינאריות של היפוך המטריצה. משהו פה לא, זה לא נשמע נורא סביר. עכשיו, זה לא אומר שבאמת בסופו של דבר הצורה שבה המערכת פותרת את זה זה באמצעות היפוך מטריצה. אני חושב שדיברנו על הכלב בשיעור הראשון, הכלב של טים, איך קורא לכלב? לא זוכר. תודה. כשדיברנו על הכלב אלביס בשיעור הראשון, אז אנחנו לא חושבים שהכלב אלביס בא עם נוטפד שלו ועושה חישובים, נכון? אנחנו אמרנו, יש משהו במערכת מממש את זה בלי לעבור דרך החישובים שאנחנו עשינו על הלוח. אותו דבר כאן יהיה. אז עכשיו אנחנו מדברים על סוג של פתרון שבעצם מוצא לך את הפתרון בלי לעבור דרך החישובים שנראים קשים למימוש ביולוגי. עוד שאלות? אוקיי, אז אנחנו עכשיו מתעניינים בלמידת אונליין, יש לנו כבר כלי, שהכלי הזה זה למידת גרדיאנט, ואני אראה לכם איך באמצעות הכלי הזה של למידת גרדיאנט אנחנו יכולים להשתמש בו לממש למידת אונליין. והרעיון הוא הרעיון הבא. אני הולך עכשיו להגדיר משהו שנקרא
שגיאה רגעית. השגיאה הרגעית זה שגיאה על דוגמה מסוימת. יש לנו דוגמה מסוימת, ואנחנו משתמשים בדוגמה הזאת כדי לחשב את השגיאה על הדוגמה הזאת. כבר לא אכפת לנו שגיאת האימון. שגיאת האימון זה היה שגיאה על כל הדוגמאות שראינו. שגיאת הכללה זה היה שגיאה על כל הדוגמאות בעולם. שגיאה רגעית זה שגיאה על דוגמה אחת ספציפית, מסוימת. אז אם אנחנו חושבים על שגיאה ריבועית בפרספטרון לינארי, אז השגיאה שאנחנו נדבר עליה זה פשוט חצי כפול w.x מינוס y0 בריבוע. w.x זה מה שהפרספטרון מוציא, y0 זה מה שהוא היה אמור להוציא. זה השגיאה הרגעית. ואני הולך עכשיו לקחת כלל למידה שהוא בעצם כלל למידת גרדיאנט, אבל לא למידת גרדיאנט על שגיאת האימון, אלא שגיאת, כלל למידת גרדיאנט על השגיאה הרגעית. אני מחשב את השגיאה רק עבור הדוגמה הזאת, והולך לעשות שינויים בכיוון של הגרדיאנט, על הדוגמה הזאת. משהו שהוא הרבה יותר פשוט מה שהיה לנו קודם. שאלות? כן. על דוגמה אחת, אני מציג לך דוגמה אחת, ועליה אני מחשב שגיאה, ואני גוזר את השגיאה על הדוגמה הזאת, ועושה שינוי שנובעת מהדוגמה אחת בלבד. דוגמה שכרגע ראיתי, לא כללית בכלל, מה שראיתי כרגע. את לומדת, אני מראה לך דוגמה, את עושה שינוי, לא אכפת לך מדוגמאות אחרות, לא אכפת לך כלום, את עושה למידת גרדיאנט, בהנחה שזה כל מה שאת יודעת על העולם. את עושה צעד אחד של למידת גרדיאנט, בהנחה שזה מה שאת יודעת על העולם. עוד שאלות? עכשיו אני אנסה לשכנע אתכם שזה לא רעיון כל כך טיפשי. בואו נסתכל על השינוי הממוצע. מה יהיה בממוצע השינוי כתוצאה מהצגת הדוגמה הזאת? אז נדבר על ממוצע על מה? ממוצע על דוגמאות שמציגים למערכת. אז השינוי בממוצע יהיה שווה למינוס אתה, קצב הלימוד, כפול הנגזרת של השגיאה הרגעית, בנגזרת החלקית של השגיאה הרגעית בסינפסה האית. נכון? אז בואו נרשום את זה בצורה אחרת. מה זה הממוצע הזה בעצם? הממוצע הזה זה ממוצע על כל הדוגמאות שקיימות בעולם. אז אני אכתוב את זה בצורה דיסקרטית. אני אניח שיש מספר דוגמאות סופי בעולם, אבל ההכללה לגבול הרצף היא טריוויאלית. אני אניח שיש מספר סופי של דוגמאות, כל אחת מופיעה באיזשהו סיכוי מסוים. אז אני לוקח סכום על כל הדוגמאות, הסיכוי לכל דוגמה, והנגזרת של השגיאה הרגעית שרלוונטית לדוגמה הספציפית הזאת, כפול הנגזרת שלה לפי הסינפסה האית. נכון? מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך להוציא את הנגזרת החוצה. הסיכוי הוא לא תלוי ב-W, זה פשוט תכונה של דוגמאות שמגיעות בעולם. אני יכול לקחת את הנגזרת החלקית החוצה. אז זה שווה למינוס אתה כפול הנגזרת החלקית של סכום על כל הדוגמאות בעולם, של הסיכוי לכל אחת מהדוגמאות, כפול השגיאה שמתאימה לדוגמה הזאת. למה הביטוי הזה שווה? למה התחום הזה שווה? זה ביטוי שאתם בעצם כבר מכירים. מי אמר? שגיאת ההכללה. הביטוי הזה פשוט שווה לנגזרת החלקית של שגיאת ההכללה. כי הביטוי הזה אומר לנו השגיאה של כל אחת מהדוגמאות כפול הסיכוי שהיא תגיע. אז זה פשוט שגיאת ההכללה. נכון? ברור? כן. ומממש איזשהו חוק על כל הסינפסות. כן. אני רוצה לשאול,
כן. לא, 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 לא. חס ושלום. השינוי שאנחנו עושים הוא שינוי על כל הסינפסות. מה שאנחנו מתארים זה את השינוי שאנחנו עושים לסינפסה האית. לכל סינפסה. רגע, שנייה. שגיאה רגעית זה שגיאה של, אנחנו מציגים למערכת דוגמה אחת. מציגים למערכת דוגמה אחת, הם מחשבים את הנגזרת של השגיאה שהדוגמה הספציפית הזאת גרמה, הנגזרת לפי כל הסינפסות שיש ברשת. קודם אנחנו עשינו, עשינו שינוי לפי שגיאת האימון. לקחנו את פי הדוגמאות שלנו, חישבנו שגיאת האימון, שהכילה בתוכה את כל הדוגמאות שראינו. עכשיו, אפקטיבית מה שאני עושה, אני כאילו מחשב שגיאת אימון לדוגמה אחת, עושה רק צעד אחד בגרדיאנט, אני לא עושה את כל הצעדים, ואז הולך לדוגמה חדשה. אז מה קיבלנו? קיבלנו שבממוצע שינוי בחוזק הסינפסה, הוא בכיוון ההפוך לגרדיאנט של שגיאת ההכללה. אז בממוצע, מה שהלמידה הזאת עושה, בממוצע היא בכיוון שיקטין את שגיאת ההכללה. למה זה שגיאת ההכללה? את עוברת על כל הדוגמאות שיש בעולם, כל אחת עם הסיכוי המתאים לה, ומחשבת את השגיאה שהיא גורמת. שגיאת האימון של כל דוגמה. זאת שגיאת האימון שמבססת על דוגמה אחת, השגיאה של הדוגמה הזאת. מה זה שגיאת ההכללה? את הולכת על כל הדוגמאות שיש בעולם, מחשבת את השגיאה שקשורה לכל אחת מהן וממצאת. פה מה אנחנו עושים כאן? לוקחים שגיאה אחת, לוקחים דוגמה אחת, מחשבים את השגיאה שלה, אבל אנחנו ממצאים על כל השגיאות, על כל הדוגמאות שיש בעולם, כי מסתכל על שינוי ממוצע. עונה לך? כן. נכון, הגודל הזה E הוא פונקציה של הסינפסות שיש לנו, כרגע. אבל מה שזה אומר לנו שהכלל הזה של שנקרא Stochastic Gradient Descent הוא כלל שבממוצע לפחות הולך בכיוון נכון. הוא בממוצע הולך במורד שגיאת ההכללה, שזה מה שאנחנו היינו רוצים שהוא יעשה. אז בוא נראה איך מממשים אותו. אז בוא ניקח, שוב, נחזור ל... אז הדברים שאני מדבר עליהם, גם למידת גרדיאנט, גם סטוקסטי גרדיאנט דיסנט, זה משהו שהוא כללי, הוא נכון לכל מערכת, אפשר לממש אותו בכל מערכת לומדת, ואנחנו גם נממש אותו במערכות לומדות אחרות, אבל ספציפית בפרספטרון הליניארי שלנו, זה השגיאה הרגעית, יש לנו דוגמה אחת, מציגים X ו-Y, והשגיאה הרגעית זה המרחק הריבועי בין התוצר של הפרספטרון הלינארי לבין התוצר הרצוי. אם אנחנו מסתכלים על הנגזרת של הביטוי הזה, דלתה WI יהיה פשוט שווה למינוס אתה, W dot X מינוס Y 0 כפול XI. אז זה השינוי שאנחנו צריכים לעשות בכיוון של, בשליטי האלגוריתם הזה של סטוקסטיק gradient descent. שאלות? אז בואו נראה איך זה נראה בדוגמה. אוקיי? אז מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך לקחת דוגמה שבה זה החוק שצריך ללמוד. y שווה ל-2x1 ו-3x2. זה החוק שאני רוצה ללמוד. באמצעות פרספטרון לינארי, באמצעות הכלל הזה של סטוקסטי גרדיאנט דיסנט, ובואו נראה איך זה נראה. אני הולך להריץ סימולציה, תכף תראו.
שנייה. אוקיי. אז מה שאתם תראו עכשיו, אתם תראו סימולציה, בואו נריץ אותה. קודם כל אני צריך לקבוע את קצב הלימוד, אז קבעתי איזשהו מספר לקצב הלימוד. ומה שאתם רואים כאן, בואו נזיז את זה. אני אסביר ואז אני אריץ את זה עוד פעם. כל קפיצה כזאת, סליחה. מה שאתם רואים כאן זה את ה-W1 ו-W2, כל נקודה זה צעד אחד בהרצה, ומה שאתם רואים בגרף השני זה השגיאה הרגעית כפונקציה של הזמן. בואו נריץ את זה שוב מההתחלה. ושאני אנסה להראות לכם כאן, מה שאתם רואים כאן, כל פעם אני רושם לאיזה ערכים המערכת מתכנסת. אז אתם רואים, התחלתי מאיזשהם W מקראים, ועם הזמן המערכת הולכת ומתקרבת לפתרון הנכון של הבעיה הזאת, במקרה הזה, שהווקטור W שלי הוא 2 ו-3. זאת הבעיה שאני מנסה לפתור. בואו נריץ את זה עוד פעם. אתם רואים, זה הנקודות, כל נקודה זה צעד אחד בהרצה. התחלתי עם איזשהו ערך שרירותי, ולאט לאט אני מתכנס לפתרון הזה של W1 שווה ל-2 ו-W2 שווה ל-3. זאת השגיאה הרגעית עבור כל אחת, עבור הדוגמה שאני מציג. ובסופו של דבר הדינמיקה שלי מתכנסת לשגיאה שהיא שגיאה נמוכה. כן, הייתה פה איזה... אז הדוגמאות, האינפוט הוא אקראי, זה האינפוט, והאוטפוט הוא ניתן בצורה דטרמיניסטית לפי W.X, ש-W הוא הוקטור 2-3. אז מה אנחנו לומדים מהסימולציה הזאת? קודם כל, זה תמיד יותר נעים לראות סימולציות מאשר לעשות פתרונות אנליטיים, זה דבר אחד, זה יותר קל, דורש פחות מאמץ, פחות סבל אינטלקטואלי, זה דבר אחד שאנחנו לומדים. מי שרוצה ללמוד על זה יותר, אז יש את הספר של דניאל קנמן, מדבר על ה-System 2 וכמה אנחנו סובלים להתאמץ ממאמץ אינטלקטואלי. אבל דבר שני, שלפחות בסימולציה, בפרמטרים האלה, זה נראה שזה עובד יפה. זאת אומרת, זה נראה שהדינמיקה מובילה אותנו לפתרון שהוא נראה כמו פתרון טוב. מה שזה עוד מאפשר לנו זה לשאול כל מיני שאלות כמו איזה קצב לימוד כדאי לבחור. אז בואו ניקח קצב לימוד נורא קטן. ניקח קצב לימוד עוד יותר קטן. בואו נראה מה קורה. קצב לימוד נורא קטן זה די מבאס. אתם רואים את השינויים שהמערכת עושה עם הזמן. עוד נקודה שתשימו לב אליה זה שהשגיאה, אנחנו לא יורדים במורד השגיאה כל כך, לפחות לא ברמת ה-trial by trial. למה זה? הרי אמרנו שאנחנו יורדים בלמידת גרדיאנט, ואתה הוא נורא קטן וכל מיני דברים כאלה, אז למה השגיאה לא יורדת כל צעד? היינו מצפים שתרד, נכון? אבל לא ברמת הצד, לא ברמת הצד הבודד. למרות שאנחנו עושים פה גרדיאנט והצד הוא נורא קטן. אז איך זה שאנחנו לא יורדים במורד השגיאה? אולי שיקרתי לכם קודם? סליחה? נכון, ולכן? אז התשובה היא נכון, מה שיורד זה הממוצע. כל נקודה כאן היא דוגמה אחרת בעצם.
אז לכל דוגמה יש את השגיאה שלה. זה יכול להיות, יהיו דוגמאות עם שגיאה נמוכה ויהיו דוגמאות עם שגיאה גדולה. אתם רואים שיש כאן איזו מגמה, של, מגמה כללית של ירידה. אבל לא מובטח לנו שום דבר ברמת הצעד הבודד על דוגמה בודדת. אבל אתם רואים, אנחנו מתקדמים, אנחנו בכיוון הנכון, אבל זמננו קצר, אז אולי ניקח קצב יותר גבוה. בואו ניקח קצב יותר גבוה. נכפיל את זה ב-10. אתם גם רואים שהצעדים שאנחנו עושים הם לא תמיד בכיוון הנכון. זאת אומרת, לפעמים אנחנו, זה לא שאנחנו הולכים בקו ישר, אבל אנחנו במגמת שיפור. אבל זה עדיין איטי לנו מדי, אז בואו ניקח קצב יותר גבוה. אתם רואים שככל שקצב הלימוד שאני לוקח הוא יותר גבוה, אתה קצב יותר גבוה, אז ככה אני מתקרב יותר מהר לפתרון הרצוי, שמסומן כאן על ידי העיגול הזה. בואו נראה, זה המטרה של הסימולציה, בואו נראה מה קורה כשמעלים את האתה יותר מדי. זאת אומרת, 2-3 זה הפתרון שעושה איזה, שאין אפס שגיאה. כי זה החוק שלי. אז את רואה גם שהשגיאה הרגעית מתכנסת ממש לאפס כאן, עבור כל הדוגמאות. אוקיי, אז זה היה את ה-0.01. בואו ניקח את היותר. אפשר גם לראות, זה הפתרונות שאנחנו מקבלים. זאת אומרת, אתם רואים את הרצף של הפתרונות שהוא מאוד קרוב פה ל-2-3. בואו ניקח קצב יותר גבוה. עושה את זה יותר מעניין. We're kind of all over the place, אבל עדיין אנחנו, זה נראה יותר טוב, כאילו משתפרים. לפחות אם מסתכלים על השגיאה הרגעית, אנחנו הולכים ומתקרבים לעיגול, אתם רואים? אבל המספרים פה כבר הרבה יותר גדולים ממה שהיו קודם, אפשר להסתכל גם מה הערכים עצמם שאנחנו הגענו אליהם. שהם כבר לא כל כך, אנחנו רוצים להגיע ל-2-3, אבל תראו, אנחנו פה ב-1.8 ומינוס 0.9. בוא ניקח קצב לימוד עוד יותר גדול. בוא ניקח 0.5. זה כבר לא נראה טוב. תסתכלו על ה... כן. אפילו די מדכא. אז מה זה מלמד אותנו? קודם כל מלמד אותנו שחשוב למצוא את אתה טוב. לקחת את הקטן מדי אומר שאנחנו נשתעמם ונחכה נצח עד שיקרה משהו. לקחת את הגדול יכול להוביל אותנו למקומות שלא היינו רוצים להיות בהם. שגיאה שמתבדרת. אנחנו נבין בשבוע הבא. נבין בשבוע הבא למה זה לא רעיון טוב לקחת, או מה הגבול של האתה, מה זה האתה קטן ומה זה האתה גדול. אבל משהו שאני רוצה שאף אחד מכם לא יתאה בו, האתה שלנו קטן מאחד כרגע. האתה שלנו 0.5. האתה צריך להיות קטן מספיק, אבל זה לא קטן מאחד זה טוב, גדול מאחד זה רע, או משהו כזה. כבר בחצי זה רע. אז יש מושג של קטן וגדול, אבל הוא יהיה ספציפי לבעיה שאותה אנחנו נרצה לפתור. אז נסכם. דיברנו על אלגוריתם שנקרא Stochastic Gradient Descent. ראינו שיש לו פוטנציאל לעבוד, אבל לא תמיד. ראינו שיש לו פוטנציאל לעבוד כשהאתה הוא קטן, אבל הוא צריך להיות קטן מספיק, אבל לא יותר מדי. ומה שאנחנו נעשה בשיעור הבא, זה אנחנו נדבר על מה בעצם הדרישות מקצב הלימוד כדי שהאלגוריתם הזה will make sense. שאלות?